שלום לכם, צהריים טובים. אני שמחה שהצטרפתם אליי לשעתיים שבהם נלווה את השבעת הממשלה. אחרי שנה וחצי שאין ממשלה מתפקדת ומדינת ישראל מתנהלת בתוך מערכת בחירות אחת שלא נגמרת, סוף סוף מוקמת ממשלה. ממשלת אחדות מאוד לא חגיגית, עם טעם חמוץ גם לשותפים. אנחנו נהיה בכנסת עם הלל ביטון רוזן ויערה זרד שלנו שנמצאים עכשיו שם והיא כמה מחברי הכנסת. נדבר גם על אלימות נגד נשים בישראל. בשבת האחרונה נרצחה בידי בן זוגה מאיה וישניאק, זיכרונה לברכה, מאורנית, עוד לא בת 22. מאיה היא האישה השמינית שנרצחת מתחילת השנה בידי בן זוגה. כל רצח הוא מזעזע, כל רצח של אישה בידי בן זוגה הוא מזעזע עוד יותר, והמספר הזה של 8 נשים מתחילת השנה הוא פשוט מדיר שינה, ואנחנו נעסוק בזה בהמשך בהרחבה. ננסה גם להבין מה גרם, מה היה אתמול כשמועצות דתיות ברחבי הארץ הושחתו. ננסה לשמוע מה היה שם, יש לנו עוד כמה וכמה נושאים. אבל אנחנו רוצים לפתוח עם מה שקורה בכנסת בשעה זו. הלל ביטון רוזן איתנו? וגם יערה זרד, שלום שלום. שלום, שלום. אז זה היה אמור להיות מאוד מאוד חגיגי, אבל התחושה היא קצת חמיצות של כולם, לא כך? כן, קצת עצוב, צריך להגיד, ביחס ליום כל כך חגיגי, אחרי שנה וחצי סוף סוף מושבעת ממשלה, ממשלה 35, אבל כן, כמו שאמרת, לא כל כך שמח בכנסת, אפשר לייחס את זה לקורונה, אבל עולים חברי הכנסת לנאום אחד אחרי השני. את עושה הרבה הנחות לעניין של הקורונה. כן, כן, כן. עולים חברי הכנסת לנאום אחד אחרי השני, ואמר את זה גם בני גנץ בעצמו, בוא נודה על האמת, זה לא רצינו את הממשלה הזו, אף אחד מאיתנו כנראה לא רצה אותה, אף אחד מהצדדים, אף אחד מהמפלגות, אז ככה זה גם נראה, די מבולבלים חברי הכנסת. הלל, צריך אתם, להגיד... רגע, יערה, אתם יושבים, עכשיו... יערה, כן. אתם יושבים כבר כשעתיים במסדרונות, פוגשים כן. את חברי הכנסת, אתם פוגשים באמת איזושהי תחושה של התרוממות רוח שמושבעת ממשלת אחדות לאומית או שלא ככה? אז התחושות כאן הן מעט חלוקות. מצד אחד חברי הבית כאן אומרים מדובר ביום חג, כמובן רוב חברי הכנסת אלה שנמצאים בקואליציה, ומאידך יש את חברי הכנסת, שאולי האופוזיציה חדשה בשבילם כעת, שאומרים ממש לא לזה איחלנו ופיללנו. פשוט לראות את איציק שמולי נואם מתוך הקואליציה ואת נפתלי בנט נואם מתוך האופוזיציה, זה לעתים מבלבל וצריך ככה לשפשף את עינינו ובאמת לדעת, היינו כחולמים, בטח אחרי השנה וחצי האחרונות שנפתלי בנט וסיעת ימינה הלכו יד ביד עם ראש הממשלה. יש כאן איזושהי אופטימיות זהירה גם בקרב חברי הכנסת מהליכוד וגם בקרב חברי הכנסת של סיעת ימינה, שאולי עדיין לא נסתם הגולל ואולי עדיין להגיד, אפשר לתקן. צריך להגיד שלעיני המצלמות הם אומרים באמת שזה יום חג, אבל באמת כמו ששרה שאלה בשיחות אישיות איתנו, הם קצת פחות מאושרים. וצריך לומר, חברי הכנסת מהליכוד שנותרו בלי תפקיד שר יצטרכו עכשיו להיות חברים ב5-6 ועדות, אני זוכרת את זה עוד ב-2015, זה היה ככה, עכשיו זה יהיה קצת יותר גרוע עבורם, וזה משימה לא קלה בכלל, צריך להגיד, זה המון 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 עבודה לחברי הכנסת. בכחול לבן קיבלו המון תפקידי שרים, ובכלל הממשלה היא גדולה, 36 שרים. וגם תפקידי שרים מאוד מאוד משמעותיים, לעומת כל מיני תפירות של תיקים כמו ההשכלה הגבוהה ורשות המים ודברים כאלה, דברים שוודאי לא עושים נחת לאנשים שהיו כבר שרים לשלושה תיקים. אני רוצה ברשותכם שנשמע את נתניהו מוקדם יותר במליאה, בנאום שלו שהופרה לא פעם ולא פעמיים, אבל הנה הדברים שהוא אומר. בתחום הביטחוני נמשיך לסכל ולהרחיק איומים ממדינת ישראל. אני חייב להגיד לכם, כולל מהימים האחרונים, שאיומים אלה לא נפסקו אפילו ליום אחד בתקופת הקורונה. אנחנו ננהל בנחישות רבה את המאבק במבקשי נפשנו. בכל זירה שבה נזהה איום, נפעל בלא היסוס, סמוך לגבולותינו והרחק מגבולותינו. כמו כן, ניאבק בניסיון המקומם של בית הדין הבינלאומי בהאג, ניסיון שלצערי
מתעצם מאוד לאחרונה, להאשים את חיילי צה"ל בפשעי מלחמה, כמו גם את מדינת ישראל על הפשע הנורא במרכאות, הפשע הנורא במרכאות של בניית גני ילדים בגילו ושובנו לשילו, לבית אל ולחברון. איזו צביעות, איזה סילוף של האמת, והנה האמת. חבלי ארץ אלו הם מחוזות לידתה וצמיחתה של האומה היהודית. הגיע הזמן להחיל עליהם את החוק הישראלי ולכתוב פרק מפואר נוסף בתולדות הציונות. ערב מלחמת ששת הימים, לוי אשכול ומנחם בגין, זיכרונם לברכה, הקימו את ממשלת החירום הראשונה, טרום ממשלת אחדות כזאת. 17 שנים לאחר מכן, אל מול משבר כלכלי חמור, יצחק שמיר ושמעון פרס, זיכרונם לברכה, הקימו את ממשלת האחדות השנייה ואחר כך את השלישית. הממשלות הללו, חייבים להגיד זאת, הממשלות הללו הגיעו להישגים גדולים, והיום שוב מוטלת עלינו החובה לפעול יחד להבטיח את עתידה ושגשוגה של מדינת ישראל מול אתגרים גדולים. נפעל לפיוס לאומי, לקיבוץ הגלויות של עמנו מכל המדינות שבהם יהודים רוצים לעלות לארץ המובטחת, היום צריך להגיד הארץ הפתוחה. נקבל אותם בזרועות פתוחות. בתחום הביטחוני, טוב, אז נתניהו, כפי שאנחנו שומעים, מנסה לשוות באמת יום חגיגי להשבעת הממשלה, מנסה להרים ככה את הרוח ולחזור לדבר על הדברים הגדולים, אבל יערה והלל, בעצם הדיבור במסדרונות זה על הדברים הקטנים, נכון? בואו תנו לי דוגמאות, קודם כל לשרים שהתווספו ככה ביממה האחרונה ולתיקים שהתווספו, הכל קורה ברגע האחרון, יערה. את צריך להגיד, יש פה שרים שללא שום ניסיון פרלמנטרי נכנסו דרך מפלגת כחול לבן והולכים להיות מונחתים במשרדים מאוד מאוד גדולים, למשל יזהר שי, שר המדע והטכנולוגיה, לא שאני ממיתה בערכו חלילה, אבל מניסיון, אפס ניסיון פוליטי להיות שר במשרד כל כך גדול, זה באמת יהיה מורכב מאוד ואפילו מפתיע. צריך גם להתייחס, דיברנו קודם על השר זאב אלקין, ויתר על תיק הגנת הסביבה, הלך, קיבל להיות שר על ההשכלה הגבוהה ומשאבי המים, ובמחצית השנייה של הקדנציה הזאת הוא יהיה שר התחבורה, אז באמת הרבה גבות תורמו, ובסופו של דבר, שרה, נגיד את זה שוב, עדיף את הממשלה הזו על פני בחירות נוספות, ולצאת מהשיתוק הזה שמדינת ישראל נמצאת בו. כן, אז צריך באמת לומר לכל, אני חושבת שמרבית מתושבי מדינת ישראל, מהאזרחים שהצביעו, אמרו, כן, אנחנו בעד ממשלת אחדות, גם מימין וגם משמאל ייחלו לממשלת אחדות ולא ללכת למערכת בחירות רביעית. צריך לומר שזה כנראה המחיר, ממשלה גדולה, ממשלה שצריכה להכניס שתי מפלגות גדולות עם הרבה מאוד אמביציות, וזה ככל הנראה המחיר, אי אפשר היה לעשות את זה אחרת. הלל, אני רוצה לשאול אותך על תיקים ספציפיים, למשל, אורלי לוי מונתה להיות שרה לעניינים קהילתיים, ויש את מירב כהן שמונתה להיות השרה לשוויון חברתי. כבר יודעים איך זה מתחלק למשל? אז באמת, זה לא רק כאן, גם שר החינוך יואב גלנט והשר זאב אלקין, השר להשכלה גבוהה, יש באמת הרבה תיקים חופפים, שר הכלכלה ושר האוצר, זה לא מהיום. בסופו של דבר, בתוך ההסכמים ובין ראשי המפלגות, בעצם תעשה חלוקת העבודה ופיזור הסמכויות. שר לענייני מודיעין, למשל, זה משהו שאנחנו יודעים שגלנט סרב לקחת אותו, רק בגלל שבאמת לא קיבל את אותם סמכויות, שבעצם מקנות לו איזשהו כוח מול גופי הביטחון במדינת ישראל. אני שנייה רגע רוצה לחזור לשיחה בינך, שרה, לבין יערה.
אני מהמקום האישי וגם רבים ממצביעי הימין לאו דווקא גורסים בסברה שמדובר ביום חג היום במשכן הכנסת. הרבה מאותם אזרחים שיצאו בבחירות השלישיות למעשה איחלו ופיללו לממשלת ימין, והם רואים את הסקרים כמו כולנו והם שומעים את הקולות והם רואים את גוש השמאל מתפורר, ויש איזושהי תחושה שאולי הפעם הרביעית באמת יכלה להביא את הבשורה המיוחלת. אבל כמובן, אם לא יקרה פה משהו דרמטי, הממשלה ה-35 צפויה לצאת לדרך ממש בשעות הקרובות. עוד עדכון למשל על ציפי חוטובלי, שרת התפוצות עד לא מזמן. שרת התפוצות. קיבלה מינוי שהיא לא כך רצתה אולי לצאת לשליחות, אוסטרליה, לונדון, מישהו מכם יודע לעדכן? אנחנו עדיין לא יודעים להתקן, אבל אני רוצה לומר משהו על חלוקת בעצם היציאה לתפוצות, להיות שגרירים, גם השר גלעד ארדן שהולך להיות השגריר שלנו באום. נתניהו הצליח בהרבה מיומנות לנווט את כל צריך להגיד, בלגן אטומי שהיה בליכוד בימיים האחרונים, ראינו חלק שיצאו לתקשורת, חלק אמרו את זה בשיחות סגורות, אבל היה המון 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 בלגן, המון חילוקי דעות בתוך הליכוד, ונתניהו הצליח לגבש את הדבר הזה. אני רוצה להגיד עוד מילה אחת על הנאום של ראש הממשלה נתניהו ששמענו קודם, דיבר על החלת ריבונות. הילד שקד עלתה אחריו, או כמה נאומים אחריו, ודיברה על כך שהדבר הזה הולך ומתפוגג. נתניהו לא סתם ציין את החלת הריבונות בנאום שלו, השיחות עם האמריקאים עדיין בעיצומן, אבל הדבר הזה כנראה, ככל הנראה, הולך להתממש. וצריך להגיד, הניסיון הזה של ימינה להציג את עצמם כעמוד השדרה של הימין, כנוכחות החשובה שהם ינפטו את הקואליציה, הייתי אומרת 6 מנדטים, אפשר קצת להוריד דילוך גם באמירות האלה, קצת להרגיע, לא סתם נתניהו מקדם את הדבר הזה. ועם זאת אני אומרת, עדיין יש תקווה שימינה ייכנסו לממשלה גם בעוד שבוע, שבועיים, אולי חודש. מעניין, באמת גם השאלה כמה זמן הממשלה הזו תחזיק מעמד, מה אומרים האימורים, הלל? האימורים שלי אומרים שהיא לא תרחיק ימים, הסיבה הפשוטה שאם במשך שנה וחצי מדינת ישראל והמערכת הפוליטית הייתה נמצאת באיזושהי סחרחרה, סביב באמת איזשהו ויכוח אידיאולוגי. אני חושב שהפער בין גוש השמאל לגוש הימין, שלא משנה כמה גוש השמאל ימשיך ויקרא לעצמו מרכז שמאל, הוא פער באמת באמת מהותי. אחד חושב שצריך לספח מחר בבוקר, והשני חושב שאסור לעשות את זה. גם אפילו ברמה הכלכלית, קפיטליזם מול סוציאליזם, היום יש פה תמהיל מאוד מאוד רחב. אנשים כמו שמולי ואמיר פרץ הולכים באמת להחזיק פה בתיקים של רווחה וכלכלה אל מול אנשים קפיטליסטים מובהקים, גם משורות הליכוד. אז אם אנחנו בכלל מנתקים את כל הסוגיה הביטחונית שאניח שיהיה אפשר לגשר עליה, אני לא באמת בטוח שלפני ספטמבר 21, שם אמור להתבצע אותו חילוף גדול בראשות הממשלה ובתיקים מרכזיים, לא יהיה משהו קודם לכן שעלול להפיל את זה. אני אישית וגם שותפים כאן הרבה אנשים בבית הנבחרים של ישראל שאומרים לנו בשיחות סגורות, אל תבנו על זה שבני גנץ יהיה ראש הממשלה הבא, ובטח לא בעוד שנה וחצי. זה ההימור לפחות שלי ושלנו, כן. כן, גם חברי המפלגה הערבית. כן. אני לא יודעת מה יהיה, אני לא מגדת עתידות. אני זוכרת ב-2015, הייתה פה ממשלת ימין מלא מלא, וכל חודש בתקשורת אמרו, הנה זה נופל, זה נופל, זה נופל, וזה המשיך הלאה, ועוד פעם, הנה זה נופל, זה נופל, וזה המשיך הלאה. אני אומרת, בואו נמתין בפוליטיקה כמו פוליטיקה, אי אפשר לדעת לאן זה ילך. תודה בינתיים, יש לנו טיפונת דילי, אז אנחנו מנסים להצמיד את זה. אנחנו כמובן נחזור אליכם. אגב, מתי צפויה ההשבעה עצמה? ממש בקרוב, ממש אוקיי. עוד מעט. אז אנחנו איתכם כל הזמן, תגידו לנו כשאתם מוכנים, מיד נשמע גם עוד כמה ציטוטים מהיום הזה, אבל אני רוצה לברך את הרב מנחם פרל, יושב ראש מכון צומת שהגיע אלינו. שלום, צהריים טובים. שלום, אפשר שלום, להציע שלום, לך רבה. קצת אלכוג'ל, כי עוד לא נגמרה הקורונה. כן. כן. לא כולם זוכרים שיש עוד קורונה. אני רוצה לשאול אותך... ידיים עם סבון, אומרים שזה מועיל לא פחות. ידיים, כן, מים עם סבון, יש פחות פה. איך אתה מסתכל על היום הזה מבחינה... אמיתית. כלומר, אנחנו יודעים שיש מאבקים, ותמיד יש, פוליטיקה זה כוח,
אבל בסופו של דבר, נכון לצאת לדרך עם מה שיש, עם המחירים שזה עולה? בוא נזכור מפה בנו. סליחה שאני מכניסה אותך לביצה הפוליטית, אבל אני חושבת שמעניין להסתכל על זה גם טיפה מ... כן, זה בסדר גמור. בוא נזכור רק מבנו, מאין בנו. אנחנו החזקנו כאן בארץ עם הפסקה של כמה עשרות שנים במשך כ-1400, 1500 שנים ממלכה. 2000 שנה גלינו מארצנו, הסיום היה קטסטרופלי, ובנינו מדינה. המדינה הזאת, אם הממשלה תהיה יותר קרובה לדעותינו, פחות קרובה לדעותינו, קודם כל זה דבר ענק. אני חושב שיום השבעת ממשלה בישראל זה דבר ענק, זה יום שצריך באמת לסמוך בו. גם בכ"ט בנובמבר, שרוב עם ישראל יצא לרחובות, היו כאלה שישבו בבית צפונים, הצטערו. מה פתאום לחלק את הארץ? כולה שלנו. שני גדות לירדן, זו שלנו, זו גם כן, וכל חלוקה אפילו של צד, בטח של צד אחד, היא תהיה רעה. אבל יש לנו מדינה. אז גם עכשיו יש לנו מדינה, ואנחנו מקווה שתהיה יותר קרובה לליבנו, ואני עוד יותר מקווה גם שכל אחד ימצא את חלקו ואת המקום שלו להשפיע, אבל יש לנו מדינה ויש ממשלה, ברוך השם. אני אשאל אותך שאלה קשה. יש מקום למפלגה לציונות הדתית, או שלא באמת צריך? אז זו שאלה חברתית. לא יודע מאיזה כובע, לא בכובע הרבני, זו שאלה חברתית. זה בכיפה, בכיפה הסרוגה, לא בכובע. כן. מה הציבור באמת רואה בנציגיו בכנסת? האם הוא רואה בהם כשליחיו להשיג תקציבים או להשיג השפעה לאידיאולוגיות שלו? אז באמת צריך לבחור אנשים שיעשו את זה. כי אנשים, גם אם באותה אידיאולוגיה, אבל נמצאים במפלגה שהדגל שלה הוא לא כולל את מה שרעיון הציונות הדתית של מדינה על פי תורה בעולם חדש ועולם מתקדם ומערבי, לא יסתפקו כנראה את הדבר הזה, כי הם לא מרוכזים בזה. אגב, בשנים האחרונות לא הייתה גם מפלגה כזאת, לצערי הרב, גם לא התעסקו בענייני דת ומדינה, שום מפלגה כמעט, למעט חלק מדי פעם בציבור החרדי, ולא תמיד איך שאנחנו היינו רוצים לעשות את הדבר הזה. כלומר, בעיניך, אם צריך מפלגה לציונות הדתית, זאת מפלגה שתתייחס לקשר בין הדת לבין הציונות, שזה יהיה חלק מהדגל שלה, ולא רק ימין דתי. אני מנסחת את זה נכון? לגמרי, כי גם בעולם הדתי-ציוני יש גם לא ימין, וכולם יש להם מקום, כי אם כולם יונקים את הרעיון שלהם מתוך איזשהו ספקטרום של תורה, של עולם ההלכה, עולם היהדות, המסורת לדורותיו, אז לכל אלה יש מקום, גם המפד"ל הישנה היו כאלה וכאלה, והכל בסדר. אני לא בטוח שזה רץ ימינה במשך השנים, זה עשה טוב לאיחוד הזה. מצד שני, נכון, בוגרי הציונות הדתית נמצאים היום כמעט בכל מפלגה, ספקטרום. אז יש בזה יתרון. יש כמה וכמה שרים ושרות שמושבעים עכשיו ממפלגות שונות, שהם שייכים לציונות הדתית. טוב, מעניין. אנחנו נחזור רגע לכנסת, מיד נדבר על נושאים נוספים. יערה והלל איתנו? אוקיי, אז עד שהם איתנו, אני רוצה להשמיע לכם את מה שגנץ אומר היום לנתניהו בנאום, שהופרע קצת פחות. עם אמר את דברו, והותיר לנו, המנהיגים, משני צידי הבית, שתי אפשרויות. אחדות או סוג של מלחמת אחים. ולמען מדינת ישראל, ראוי שאנחנו נבנה את האמון בינינו, אבל לא רק בין ביבי לבני, אלא בתקווה שגם בין מחנות שיצטרכו לדבר במקום רק לריב. יאיר בוגי והחברים האחרים הנמצאים כאן באולם, אני שומע את המתקפות שלכם, אך אני עדיין מכבד אתכם. עצוב לי, אני חייב לומר ביושר, שברגעי האמת לא ידעתם לשמר את השותפות ובחרתם לפרק אותנו. אחרי כל הדיבורים הריקים שלכם על ממשלת חירום, מקימים היום את הממשלה הגדולה ביותר, הבזבזנית ביותר בתולדות המדינה, 36 שרים, 16 סגני שרים. לזה אתם קוראים ממשלת חירום? 52 משרדים? יש בישראל, נכון להיום, פחות מ-50 אנשים שהם מונשמים. אז זה יאיר לפיד, אחרי גנץ, יאיר לפיד יודע לנאום ככה באופן שינסה להביא את הדברים שלו, אני בטוחה שהוא היה מדבר אחרת
אם הוא היה חלק מהממשלה. אנחנו עכשיו רואים בשידור ישיר את בצלאל סמוטריץ' שנואם במליאה. בואו נשמע קצת. אני מבקש להזכיר כאן לחבריי במחנה הלאומי כמה מן המשימות החשובות שעומדות לפתחה של הממשלה הזו. בראש ובראשונה, החלת הריבונות. לא ישראבלוף של החלה סמלית על חלק קטן מהשטח במחיר של הכרה חלילה במדינה פלסטינית על יתר השטח כחלק מתוכנית טראמפ, אלא החלת ריבונות אמיתית על כל ההתיישבות והמשך קביעת העובדות ביתר השטח. יהיה לכם לא קל ליישם את זה כשאפילו לכתוב את זה בקווי היסוד של הממשלה הזו לא היה לכם אומץ. כשאפילו להזכיר את המילים יהודה ושומרון לא העזתם במפורש בקווי היסוד. אבל אנחנו נהיה כאן כדי להזכיר לכם ולעזור לכם בזה יום-יום, שעה-שעה. חברי הכנסת. ביטול ההפיכה השיפוטית שביצע כאן במחטף אהרון ברק, החזרת המשילות ומרכז הכובד של ההכרעה בשאלות ערכיות לבית הזה, כנסת ישראל, החזרת ערכי המדינה היהודית, הציונות, הביטחון, העלייה, החזרת המסתננים הביתה ושמירת הרוב היהודי במדינת ישראל כולה ובשכונות דרום תל אביב בפרט, חקיקת פסקת ההתגברות, שינוי בחירת שופטים, ביטול עילת הסבירות, חוק היועמ"שים ועוד ועוד דברים שדיברנו עליהם כולנו אין ספור פעמים בשנה האחרונה. יהיה לכם לא קל לעשות את זה כשנתניהו הפקיר את תיק המשפטים ואת הוועדה למינוי שופטים בידי השמאל. יהיה לכם לא קל לעשות את זה כשבראשות הממשלה עומד נתניהו שמדבר עכשיו על ניסיון הפיכה משפטית נגדו, אבל בפועם חסם באפקטיביות את פסקת ההתגברות כשהגשנו אותה, ובמשך שנים התגאה בכך שהוא זה שבלם את כל ההצעות לתיקון מערכת המשפט, גם אלו שבאו מן המפלגה שלו. יהיה לכם מאוד לא קל לעשות את זה, כשהצעד הראשון שתעשה הממשלה הזו הוא להפנות עורף ליושב ראש הכנסת הקודם ולהדיח אותו, רק מכיוון שעמד על כבודה של הכנסת הזו מול דריסתה בגסות על ידי בג"ץ. נתחיל לסיים. אבל אנחנו נהיה כאן כדי להזכיר לכם את זה יום-יום, שעה-שעה. אז זה בצלאל סמוטריץ', האיחוד הלאומי, ימינה, שהחליטו להיות באופוזיציה, למעט הרב רפי פרץ מהבית היהודי. אנחנו נצא עכשיו להפסקה קצרה לפרסומות, מיד חוזרים. חזרנו, ואנחנו במקביל לדיווחים שאנחנו שומעים מהכנסת ביום החמוץ מתוק הזה של השבעת הממשלה, רוצים לדבר על משהו שהוא לא חמוץ ולא מתוק, הוא מר מאוד. 8 נשים נרצחו מתחילת השנה בידי בני זוגן. בשבת האחרונה, בחורה עוד לא בת 22 מאורנית נרצחה בידי בן הזוג שלה. הנתונים האלה קשים מאוד מאוד, ואני רוצה לומר עכשיו שלום לפרופסור שלווה וייל, בית הספר לחינוך על שם סימור פוקס באוניברסיטה העברית, שלום לך. שלום. אני פה מציעה לאורחים אלכוג'ל. כן, כי בכל זאת אנחנו שומרים על עצמנו. טוב, לימים מאוד מאוד קשים, אני חושבת שגם הכתבה שעשה רוני קובן בעובדה על הרצח של מיכל סלע מאוד הציף והראה לכולנו מה קורה מאחורי הקלעים, ואני רוצה לשאול אותך קודם כל על המחשבה אולי מוטעה שיש בקרב חלק מהאנשים שאומרים, זה לא אצלנו, זה בטח במגזרים אחרים, זה בטח במקומות חלשים, סוציו-אקונומיים. יש אמת בזה. זאת אומרת שהטרגדיה של מיכל סלע, טרגדיה איומה, וזה לא ברור מדוע זה התרחש. אבל רוב המקרים אפשר באמת להגיד שהם קורים במגזרים מסוימים, ואני יכולה לציין עדות מסוימות, עדות יהודיות מסוימות, וגם במגזר הערבי. כלומר, את אומרת שכן אפשר לאפיין, למרות שגם מאיה וישניאק, זיכרונה לברכה, שנרצחה רק השבת, לא היית שמה אותה מראש בקבוצת סיכון, אז אולי אנחנו צריכים להגיד, יש אולי אפיונים מסוימים, ועדיין צריך לשים לב טוב בהחלט, טוב תמיד. בהחלט. זה יכול לקרות אצל כל משפחה, או כל אישה.
אבל בכל זאת, אם את מנתחת את הנתונים, את יכולה לראות, לדוגמה, שנה שעברה, ש50% מהמקרים היו, לא עלינו, במגזר הערבי, וגם היו בעדות יהודיות מסוימות. Mm-hmm. יש שיעור דיספרופורציונלי בקרב עדות מסוימות, לצערי. מה העדה שזה בא קורה יותר? אז לדוגמה, העדה שאני מתמחת בה הכי הרבה זה העדה, הקהילה האתיופית, mm-hmm. למרות שבהחלט יש ירידה במספר הרציחות בקרב יוצאות אתיופיה בשנים האחרונות. השיא היה ב-2008. ובאמת עשו פעולות כדי למנוע את הרצח הבא. זה לא אומר שהם הצליחו לנטרל את הרציחות בעדה הזאת, אבל בהחלט הייתה ירידה. ואני רוצה להוסיף שקודם כל המקרה של אמש זה מקרה תשיעי השנה. תשיעי כבר. כן, ואפשר למנוע כמה מהרציחות, לא כולם. איך אפשר למנוע? אם אנחנו ניקח את שני המקרים לפני אתמול, המקרה של, נקרא לזה בת ים, ומקרה של חולון, בשני המקרים היה בעל אלים מתעלל באשתו או בבת זוגו, והוא השתחרר מהכלא ללא טיפול, ידענו שהוא מסתובב, במקרה של אישה אחת, היא השתחררה ממקלט נשים, כי לא היה מספיק מקום, והסכימה לחזור הביתה, והבעל יצא מהכלא, פחות מחודש מהכלא, והתוצאה ידועה. מה את אומרת לי בעצם, שבתי המשפט עדיין לא הפנימו את החומרה של אנשים קלים מדי? לא רק בתי משפט, הממשלה, המדינה שלנו לא הפנימה, זה לא בסדרי עדיפויות שלנו, יש שרים על כל דבר במדינה, אבל אין שר לטפל בנושא של אלימות נגד נשים. אני כל כך מקווה שמישהי או מישהו מבין השרים ייקחו את זה ככה בלי מינוי רשמי תחת הטיפול שלהם. אני רוצה רגע לרדת מהמקרו למיקרו. כן, בבקשה. נשים וגם גברים שצופים בנו עכשיו, כן. וחושבים על עצמם שהם נמצאים במערכת יחסים לא בריאה, חושבים על אחרים שהם נמצאות במערכת יחסים לא בריאה. תני לי כמה תמרורי אזהרה. טוב, קודם כל, כמובן אישה יכולה להתלונן במשטרה או אצל עובד סוציאלי. אבל מתי צריך להיזהר? איזה דברים שקורים צריכים להגיד, רגע, אבל אנחנו במקום לא בריא. אבל רציתי להגיד שהרגע במיוחד בעדות מסוימות, הרגע שאישה מתלוננת, זה הסוף שלה. זאת אומרת, הבעל הוא קנאי, הוא יודע שהיא התלוננה, ולכן יש אמביוולנטיות לנושא של לדווח לעובדים סוציאליים ולמשטרה. זה דבר אחד. יש הרבה פעולות שניתן לעשות, להפעיל, כדי למנוע את הרצח הבא. אנחנו יכולים... אני שואלת אותך, כן. אבל מה שאני מנסה להבין, זה איזה דברים, למשל, שנאמרים, שנעשים, ששמים לב שהקשר הוא לא אהבה מוגזמת, אלא קנאה מוגזמת, מתי צריך להגיד, אוקיי, פה אני צריכה לאו דווקא מיד להתלונן, תמיד צריך לעשות את זה בליווי, אף פעם לא לעשות את זה לבד. אבל מתי להגיד, אוקיי, יש פה משהו לא בסדר? יש איזה משהו שאתה יכולה להגיד אם זה קורה? כן, צריכים להבחין בין התעללות פיזית והתעללות מילולית. הרגע שהאישה מתייצבת עם חבלות בגוף, אז היא יודעת שדי, די, די. אבל יש נשים שחוזרות לבעליהם, הם אומרים שהכל יהיה בסדר בעתיד, והם מתנצלים נשים במצב חלש. עכשיו, הבעלים יכולים להחרים את הפלאפון שלה, לדוגמה, או לא לתת לה אישור להיכנס לאינטרנט ולחפש עזרה. מאוד חשוב שלאישה תהיה תמיכה חברתית ומשפחתית. לפעמים הוא מנתק אותה מהמשפחה. היא יודעת את זה, אבל היא חלשה. היא חלשה. הרב פרל, אני רוצה שתיתן לי את האינפוט שלך בעניין הזה. בסוף זה עניין של שליטה, נכון? כלומר, אי אפשר להסתכל על זה, לא להגיד שזה אהבה, ולא להגיד ש...
זה עניין של שליטה, וברגע שאישה מרגישה שמישהו מנסה לשלוט בחיים שלה, אולי זה הצעד הראשון להבין שיש פה משהו לא בסדר. הייתי רואה את זה אולי מזווית קצת שונה, משום ש... איך שאמרה... סליחה. שלווה. פס... כן, שלווה. שה... שלפעמים במאפיינים אתניים מסוימים, השליטה בין בני הזוג, בין הבעל לאישה, בדרך כלל, לא תמיד, הוא מובן מאליו, וזה לא נושא לוויכוח, זה מוסכם. השאלה רק איך מנהלים את זה. זה יש עדות כאלה, יש מגזרים כאלה, ולא על זה, אנחנו עוד לא שמה. אני חושב שהשלב הקודם לו הוא קודם כל אלימות. אלימות כפי שהיא. לא רק משפחה או לא משפחה. במשפחה זה חמור יותר משום שזה המקום הכי טבעי שאדם צריך להרגיש לא רק נינוח, אלא מחובק ואהוב. וזה במסווה מניפולטיבי של אהבה, זאת הבעיה, שקשה נורא לשים לב לזה. אני לא יכול להבין איך מכות יכולות להיות מסווה מניפולטיבי של אהבה. לא, מכות חס וחלילה, אבל לפעמים... איסורים ומגבלות, כן. אישה אומרת לעצמה, טוב, הוא כל כך אוהב אותי, שהוא לא מסוגל לראות אותי מסתכלת ברחוב, והיא לא מבינה שכל הסיפור זה הנושא של שליטה וקנאה שיצאו משליטה. אז הזכרת קודם שמונו עכשיו שתי שרות בהקשר חברתי, ושאלת מה החלוקה ביניהם, אז יכול להיות אולי שזה, אם עכשיו צריך לחפש מישהו שתהיה ממונה על הדבר הזה, זה באמת הזמן, כי אין מספיק פוקוס על הדבר הזה, אין מספיק אולי מודעות לדבר הזה, כי אולי זה לא בחצר שלי, כמו שאמרה קודם שלווה, יש חצרות שאולי הם שמה, אבל אנחנו כחברה לא יכולים להסכים לדבר הזה, כן. כמו... אני רוצה כן. להגיד... אנחנו נחזור ברשותכם... בבקשה. לשיחה החשובה מאוד מאוד הזאת, ואני מקווה שכל מי שצופה בנו עכשיו ככה מנסה לחשוב למי הוא צריך לעזור, אבל במקביל קורה מה שקורה בכנסת, ובינתיים עוד מעט תחל השבעת הממשלה. אני רוצה קודם לכן לעבור לעובד יחזקאל, יועץ אסטרטגי, מזכיר הממשלה לשעבר, יושב ראש קבוצה לייעוץ אסטרטגי, שלום. שלום, שלום, ערב טוב. טוב, זו לא פעם ראשונה שיש ממשלת אחדות, נדמה לי שזאת פעם ראשונה שהממשלה היא כל כך גדולה. אומרים בעצם גם גנץ וגם נתניהו היום, אנחנו רצינו ממשלת אחדות, זה היה המחיר שלה, ואנחנו עם הפנים קדימה. אתה מבין את הניסיון שלהם ככה להוציא אותנו מהבוץ הזה שזה נראה כרגע? תראי, קודם כל ברור, אני חושב שלא משנה איך נסתכל על הדברים, העובדה שהיום קמה ממשלה בישראל ואנחנו לא הולכים למערכת בחירות רביעית, היא הישג ענק לכשעצמו. אני גם יכול להגיד, גם כתבתי על כך מאמר והתבטאתי על כך בתקשורת, שאני גם מקבל את ההחלטה של גנץ מלפני מספר שבועות, לאחר שהוא ניסה מספר של פעמים להגיע להבנות עם יאיר לפיד על כניסה משותפת לממשלת אחדות, לפרק את החבילה שם ולהיכנס לממשלה שבאמת תמנע מישראל בחירות. אבל אחרי שאני אומר את כל זה, אם אני מסתכל על הממשלה במונחים של עבודה, אם אני לוקח את הניסיון שלי כמזכיר ממשלה ואיך אפשר להפעיל ממשלה, אז ממשלה עם 36 שרים היא ממשלה מאוד מאוד בעייתית ומורכבת, ממשלה שחצי סוף מחבריה... סוף סוף ירגיש ראש הממשלה, מה זה ללמד בכיתה גדולה? אבל זה מעבר ללמד בכיתה גדולה, זה מה שאני מנסה להסביר, את יודעת, בסופו של דבר... אני זוכר שכשאני הייתי מזכיר ממשלה והייתי נכנס לחדר ישיבות הממשלה, הקפדתי שם מנהג של הרבה מאוד כבוד, כולל אפילו אחד הדברים שאני זוכר שלא הבנתי אותם כי נכנסתי לתפקיד, זה שאנשים הגיעו להופיע בפני ישיבת בפני ממשלה עם חולצות טריקו ועם ג'ינסים, אפילו קוד לבוש לא היה שם, ובאמת המקום הזה בסוף הוא הריבון, הוא המקום שבו אנחנו מקדשים את תהליך קבלת ההחלטות לטובת הציבור. ולכן זה לא רק פוליטיקה, מי שמסתכל על זה רק במונחים פוליטיים, טועה, קחי לדוגמה את נושא המים. מינו עכשיו את זאב אלקין, שאני חייב לומר, אני חושב שהוא שר מצוין, אני מעריך אותו מאוד, ולמען הגילוי הנאות אנחנו גם ידידים, אבל אני מתנגד למינוי של תיק כזה, למה? כי ב-20-25 השנים האחרונות, מאז שביטלו את מה שהיה פעם נציבות המים, אנחנו רואים תהליך שבו נושא המים נמצא בתשעה משרדי ממשלה כבר עכשיו באופן סטטוטורי.
זאת אומרת, כאשר נדרשת קבלת החלטה בנושא מים, צריך תאום בין 9 גורמים. אז לכאורה נכון לעשות את זה באופן מוסדר, שכל נושא המים יהיה תחת שר אחד. אבל זה לא מה שעשו. את הנושאים שקשורים לקרקעות השאירו במנהל מקרקעי ישראל אצל שר אחר. את הנושאים שקשורים לתכנון מעבירים למנהל תכנון שימצא במשרד אחר. עכשיו, אין פה הרי בסופו של דבר סיסטמה, יש פה פיזור גדול מאוד של סמכויות ושל עבודה ממשלתית שאמורה לדאוג לאינטרס הציבורי, והתוצאות הן הרות אסון, סתם כדי לסבר את האוזן, כי עכשיו אנחנו מסבכים עוד יותר את נושא השיקון, הבינוי, הקרקעות, התכנון. את יודעת, במדינות ה-OECD, מה הממוצע לקבלת אישור להיתר בנייה, לא משנה אם זה היתר בנייה לבית פרטי או לפרויקט ענק. הממוצע בכל מדינות ה-OECD שאתה מגיש בקשה, בתוך 4 שבועות עד 12 שבועות אתה מקבל תשובה. אצלנו בישראל, אם אתה מקבל תשובה אחרי 4 שנים, מצבך טוב. עכשיו, העסק הזה הולך להתקשח ולהתקשות עוד יותר. ואנחנו מייצרים פה היום ממשלה, אני מצטער להגיד שוב, אני שמח שהיא קמה כי עדיפה על פני בחירות רביעיות, אני שמח שהיא קמה כי סוף סוף יהיה פה תקציב מדינה, אבל היא בפועל תהיה יותר פיקטיבית מאפקטיבית. היא תשחק משחק של נדמה לי בהרבה מאוד כן, קבלת... כן, אני רוצה לשאול אותך עובד, אבל יכול להיות שדווקא נהיה מופתעים ונראה שאף על פי שיש הרבה מאוד שרים ושבאמת הנושאים קרועים בין משרדי ממשלה שונים, פתאום נראה שכשיש בן אדם אחד שהוא אחראי על נושא מסוים, אפילו הנושא הקהילתי שהרבו ללגלג על אורלי לוי, נושא חשוב מאוד, פתאום היא תוכל באמת להעמיק בזה. זה לא יהיה סתם תחת חסותה, אלא באמת מישהי שאחראית תצטרך לעבוד מול משרד החינוך, מול משרד התרבות, תצטרך לעשות מה שהיא צריכה, אבל באמת זה יהיה לה אכפת, ואנחנו נראה פתאום שהדברים נעים קדימה. תראי, הלוואי וזה היה ככה. הלוואי. הרי הסיפור הוא הרבה יותר מורכב. מי שנמצא בפרקטיקה גם של עבודת ממשלה או גם של עבודה מול הממשלה, יודע שגם ככה תהליך קבלת ההחלטות נורא מורכב. הרי קחי אירוע שבו נניח גורם מסוים כבר מקבל התחייבות לתקציב ממשלתי. אמר לי פעם ראש עיר, לא משנה איזה, הדבר היחיד שאני עושה כראש עיר זה לרוץ אחרי הממשלה שתקיים, כדי שתקיים את ההחלטות שהיא כבר נתנה לי. את יודעת דרך אגב מה הממוצע מהרגע שבו הממשלה מקבלת החלטה לתקצב גורם מסוים, עד הזמן שבו היא מעבירה לו את הכסף? 9 חודשים. עד 9 חודשים, הצינורות מאוד מאוד מורכבים. אורלי לוי, עד שתתחיל לבנות צינורות להעברות תקציבים, הקדנציה שלה תיגמר. תראי, המציאות הממשלית צריכה, ושוב, זה לא פוליטיקה. אני אמרתי היום באיזשהו ראיון רדיו שהייתי, כשדיברתי אחרי חבר כנסת מהאופוזיציה, שאני לא מאמין לאף מילה שלו, כי אין לי ספק שאם הוא היה מקבל תפקיד ליד שולחן הממשלה, הוא היה מדבר כמו אלה שיש לי ליד שולחן הממשלה. כן. יש לי בעיה גדולה מאוד, לא עם ימין ושמאל, אלא בכלל, עם המקום והמחויבות של הפוליטיקה הישראלית לתפקיד המרכזי שלהם, שהוא האינטרס הציבורי. כן. קחי את הדוגמה הבאה. בממשלת ישראל יש משרדים שאני קורא להם משרדי ה' הידיעה, משרד האוצר, משרד החינוך, הרווחה, הבריאות. אלה משרדים מאוד חשובים. לעומת זאת, יש משרדים שהם משרדי ל', לנגב כן. גליל, משרדי הלא, אלה משרדים שבאמת לא צריך אותם. הם משרדים פיקטיביים שנוצרו כדי לתת אתנן לפוליטיקאים. כן. אני ברשותך תקף ארצה להגיד על זה משהו. אבל אנחנו ממש צריכים לעבור למליאה, כי מתחילה שם ההשבעה. אז רק משפט אחד שאני רוצה להגיד. בממשלת ישראל באמת לא צריך את מספר השרים האלה, אבל הציבור יכול להעלים גם על עצמו, כי כל עוד אנחנו, המערכת הציבורית, מאפשרת לפוליטיקה להתנהל כך, היא תמשיך להתנהל כך. מה שאהבתי במה שאמרת, כל מה שאמרת היה מעניין, אבל להסתכל על השרים כאינסטלטורים זה הכי מעניין, כי הנה בסופו של דבר הם צריכים לייצר צינורות, וכשמסתכלים על זה ככה, אז אולי זה לא כל כך נורא שיהיו הרבה אינסטלטורים. תודה רבה, עובד יחזקאל. תודה רבה, כל טוב, להתראות. טוב, אז אנחנו עוברים עכשיו למליאה, כיוון שההשבעה כבר החלה. הנה, נשמע קצת ממה שקורה שם. בעד 71, 2 נמנעים. אני מוסיף לפרוטוקול את הצבעתו של חבר זוהר, אבל זה לא ימנה. אני קובע כי ההצעה לבחור את חבר הכנסת יריב לוין כיושב ראש הכנסת ה-23 התקבלה ברוב של 71. לא מוחאים כפיים במליאת הכנסת, אתם ודאי יודעים זאת. אני מזמין את יושב ראש הכנסת הנבחר, חבר הכנסת יריב לוין, לתפוס את מקומו. בבקשה, אדוני. אחד של
אז העברת הפטיש ליושב ראש הכנסת התבצעה, הוא יוכל לדפוק על השולחן כאשר אנשים מפריעים לו, והנה כמו שהימים האלה מחייבים, גם חיטוי של הספוג של המיקרופון שבטח סופג לא מעט חיידקים, ומיד נשמע את יריב לוין, יושב ראש הכנסת, שפותח את הנאום שלו, הנה. מכובדי ראש הממשלה, לאחר הנאום אפשר יהיה בוודאי לעלות. ראש הממשלה, חבר הכנסת בנימין נתניהו ורעייתו שרה, יושב ראש הכנסת היוצא וראש הממשלה החילופי המיועד, חבר הכנסת בני גנץ ורעייתו רויטל, נשיאת בית המשפט העליון, כבוד השופטת אסתר חיות ודוד חיות, יושב ראש האופוזיציה המיועד, חבר הכנסת יאיר לפיד, חברות וחברי הכנסת, מכובדיי כולם. ביראת כבוד, בהתרגשות ובתקווה כי אצדיק את האמון שניתן בי, אני מבקש לשאת דברים ראשונים כיושב ראש הכנסת ה-23 של מדינת ישראל. העשייה הציבורית הייתה בעבורי עוד בילדותי משאת נפש. המנהיג הראשון שזכיתי לראות מקרוב היה ראש הממשלה השישי, מנחם בגין, זיכרונו לברכה. חוויית המפגש עמו הייתה כל כך עוצמתית שהיא הביאה אותי, כך מספרים, לדמעות של ממש. הוא היה הסנדק שלי בברית המילה. כשבגרתי, הוריי האהובים גייל ואריה לוין, אשר אין שיעור לחוב ולתודה שאני חב להם, העניקו לי חינוך ציוני שורשי. החינוך הזה עיצב במידה רבה את תפיסת עולמי, את מחויבותי המוחלטת לעם ישראל, למורשת אבותינו ולמימוש זכותנו שאינה ניתנת לערעור על ארץ ישראל. את צעדיי הראשונים במשכן זה עשיתי לפני כ-25 שנים, בעת ששימשתי עוזר פרלמנטרי. באותה עת, טרם שהומצאו הטלפונים החכמים, הודעות לחבר כנסת שנמצא במליאה היו מועברות באמצעות פתקים שנמסרו לסדרן האחראי. באחד הימים הציע לי הסדרן שאכנס בעצמי לחלקה האחורי של המליאה. לא התלבטתי ולו גם לשנייה. היה לי ברור שלא אעשה זאת. ראיתי באפשרות להיכנס לאולם המליאה זכות נעלה, שיש להתייחס אליה במלוא הזהירות ויראת הכבוד. זכות השמורה למי שעמדו במבחן הציבורי העליון וזכו באמונם של עשרות ומאות אלפים מאזרחי ישראל. אלו הם 120 חברי הכנסת. כך ראיתי את הדברים אז, וכך אני רואה אותם היום. הכהונה בכנסת אינה דבר מובן מאליו. היא מטילה עלינו, נבחרי הציבור, אחריות כבדה. לא רק לייצג נאמנה את ציבור שולחינו, אלא גם לעשות זאת בסגנון ראוי, בשיח מכבד, מתוך נאמנות לדרך שבשמה כל אחת ואחד מאיתנו נבחר. הנושאים המונחים לפתחנו בימים אלה הינם כבדי משקל ולעיתים גם הרי גורל. נעסוק בנושאים אלה בכובד ראש, באחריות, ביסודיות ובכבוד הדדי. נשמש כתובת לכל אזרחי המדינה, יהודים ושאינם יהודים, דתיים, חרדים, מסורתיים וחילונים, ותיקים ועולים חדשים. חברות וחברי הכנסת, מעמדו העצמאי של הפרלמנט הוא אבן יסוד בכל דמוקרטיה ובפרט בדמוקרטיה הישראלית. זכינו לחיות בתקופה בה לעם היהודי יש מדינה עצמאית משלו ופרלמנט חופשי. שילמנו עבור כך בחייהם של מיטב בנינו ובנותינו שלעולם נזכור אותם. מה שהיה בגדר חלום עבור דורות התגשם עבורנו. אל לנו להקל ראש בכך. במשטר דמוקרטי תקין, שלוש רשויות השלטון מכבדות האחת את מעמדה של רעותה ואת הסמכויות המופקדות בידיה. כבוד הדדי הכרחי זה מתבטא לפני הכל
בהימנעותה של כל רשות מהשגת גבולה של הרשות האחרת. הביקורת ההדדית של שלוש רשויות השלטון, האחת כלפי האחרת, היא דבר טבעי. היא אינה חיסרון של הדמוקרטיה, היא אינה מנוגדת לדמוקרטיה, אלא היא אחד מיתרונותיה הגדולים. המתח בין הרשויות, ובכלל זה המתח שבין הרשות המחוקקת לבין הרשות השופטת, אף הוא דבר טבעי. דווקא משום מתח זה, עלינו להקפיד הקפדה יתרה על כבודה של הרשות השופטת. אולם, ההתערבות הגדלה והולכת של בית המשפט העליון בעבודת הכנסת ובסמכויותיה מחייבת אותנו לעמוד בנחישות על כבוד הכנסת, למנוע את השגת גבולה ולהגן על מעמדה. חברות וחברי הכנסת, אלה אינם ימים קלים. מדינת ישראל מתמודדת, כמו העולם כולו, עם משבר בריאותי וכלכלי אדיר ממדים. מגפת הקורונה גבתה קורבנות, ואני מבקש להשתתף בצערן של משפחות הנפטרים. רבים מאזרחי המדינה איבדו את ביטחונם הכלכלי, את מקור פרנסתם. עלינו להבטיח שהכנסת תהיה בימים אלה מקור תקווה לכל אזרחי ישראל. תקווה לאחדות, תקווה לפיוס לאומי, תקווה ליציאה מהמשבר. מכובדי ראש הממשלה בנימין נתניהו, אני מבקש להודות לך באופן אישי ומעומק הלב על האמון יוצא הדופן שנתת בי לאורך שנים ארוכות ועל החלטתך לבחור בי כמועמדך לתפקיד יושב ראש הכנסת. אני יכול להעיד שהעבודה איתך אינה בהכרח המתכון לשעות שינה מרובות, אבל דווקא משום כך, בזכות התמסרותך לניהול ענייני המדינה סביב השעון, אזרחי ישראל יכולים לישון בהשקט ובבטחה. אדוני ראש הממשלה, אזרחי ישראל מכבדים אותך, ובצדק. אני מבקש להודות ליושב ראש הכנסת לשעבר, חברי חבר הכנסת יואל יולי אדלשטיין, על עשייתו החשובה והמכובדת בתפקיד זה. תודתי נתונה ליושב ראש הכנסת היוצא, חבר הכנסת בני גנץ, על האופן הממלכתי והראוי בו ניהל את הכנסת בימים מורכבים אלה. חברות וחברי הכנסת, ברגע מרגש זה נמצאת איתי כאן אשתי יפעת. אהבתנו ההדדית והתמיכה שקיבלתי ממך לאורך כל השנים הן הכוח שמניע את עשייתי. הדרך בה בחרתי מחייבת גם את ילדינו היקרים, עידן, ניב ועדי, להקרבה גדולה. יקיריי, אני מחבק אתכם היום באהבה ובתודה ענקית. במעמד המיוחד הזה, יפעת ואני חשים בעוצמה מייסרת בחסרונו של חמי היקר, חבר הכנסת לשעבר יעקב שמאי, זיכרונו לברכה. יעקב, שכיהן בבית הזה 12 שנה, דאג כל חייו לאדם העובד, לגמלאי ולחלשים שבינינו. יעקב העניק לי כל כך הרבה מחוכמתו ומניסיונו. בלא אלה לא הייתי מגיע לרגע הזה, רגע שהוא עצמו לא זכה להיות שותף לו. חברות וחברי הכנסת, אני מבקש להודות לכם על האמון שניתן בי. אפעל כמיטב יכולתי כדי להצדיק אמון זה. אעשה את המיטב כדי לחזק את האמון של אזרחי ישראל בדמוקרטיה הישראלית, ברשות המחוקקת, בכנסת ישראל. חברות וחברי הכנסת, אנחנו נעבור עכשיו להצבעה על הודעת ראש הממשלה. ההצבעה היא הצבעת אמון בממשלת החילופין, ולפניה, לפי בקשת ראש הממשלה, אתה מוזמן לדוכן, בבקשה. כן, אז עוד לפני הצבעה על הממשלה הזו, ראש הממשלה שכבר נאם לפני כשעתיים, מבקש את המיקרופון. אני מקווה שעכשיו ייתנו לו לדבר בלי ההפרעות שאפיינו את הנאום הקודם לפני שעתיים. אני בטוח בשם כל חברי הבית, בהוקרה ובתודה
ליושב ראש הכנסת היוצא יולי אדלשטיין. תודה לך, יולי. תודה מכל הלב. אני חושב שהתמיכה הרחבה שזכית לה כאן, והיא רחבה מאוד, היא משקפת את ההערכה הגדולה שרוחשים לך גם חברים לדרך, גם שותפים וגם יריבים. ליריב יש הרבה יריבים שתומכים בו. הם תומכים בך לא במובן הזה שהם שותפים בהכרח לדעותיך, אלא משום שהם מעריכים את נאמנותך לעקרונות שאתה מאמין בהם, לחריפות שכלך, לדרך הישרה והגונה, אבל לא התמימה, הגון ולא תמים, חכם ולא רשע. הדרך הזאת שלך, אני חושב שהיא רחשה הרבה מאוד, הרבה מאוד ידידים לך משני צידי המתרס. אני מאחל לך שתמשיך לעשות חיל. היית חלק מאוד חשוב בפעולה שהביאה לממשלת האחדות בין הצוותים של כחול לבן, שלך, בני, ושלנו בליכוד. אני רוצה להודות לך גם על כך. יש לך הרבה מניות ביום הזה, ובכלל בעם הזה. תודה רבה לך, יריב. בהצלחה גדולה. תודה רבה. תודה רבה, אדוני. יפה. אז ראש הממשלה ניצל את ההזדמנות כדי לומר כמה מילים חמות ליושב ראש הכנסת הנכנס, יריב לוין. אנחנו זוכרים את הבלגן שנוצר כאשר כחול לבן התעקשו שיולי אדלשטיין לא ימשיך בתפקידו וקיבלו את יריב לוין. ועכשיו מאפשרים למיקי לוי לדבר, זה מעניין, ברגע החגיגי הזה, בוא נשמע. בעניין הנחתם על שולחן הכנסת של כלל ההסכמים הפוליטיים הנוגעים לכינונה של הממשלה ה-35. ערב השבעתה של הממשלה ה-35 אני פונה אליך בבקשה לגילוי והנחה של כלל ההסכמים וההסכמות הקיימים בין מפלגת הליכוד או כל אחת מסיעות ששותפות להקמת הממשלה, סיעת כחול לבן, סיעת ש"ס, סיעת יהדות התורה, סיעת דרך ארץ, סיעת העבודה, חברת הכנסת אורלי לוי אבוקסיס, כלל ההסכמות והסיכומים הקיימים, וכן כלל ההסכמים בין מפלגת כחול לבן ואו חבר הכנסת בני גנץ לבין חברת הכנסת פנינה תמנו שאתה, סיעת דרך ארץ או לחילופין עם אחד מחברי סיעת דרך ארץ, סיעת העבודה או לחילופין בין חבר הכנסת איציק שמולי וחבר הכנסת אמיר פרץ. הבקשה הזו היא בהתאם לסעיף 1 לחוק הממשלה, אדוני. האם ישנם הסכמים שנחתמו וטרם הונחו על שולחן הכנסת באופן פומבי כך שהציבור יוכל להכירם ולהתרשם מהם בהתאם לקבוע מהחוק, גם מראש הממשלה וגם מחבר הכנסת בני גנץ? תודה רבה. אוקיי, זה היה מעניין. חבר הכנסת מיקי לוי מבקש לדעת האם יש הסכמים נסתרים שלא הוגשו לכנסת לעיון הציבור. יערה זרד, דלית ביטון רוזן איתנו? ברור. שלום. חוזרים אליכם שוב כאן למשכן הכנסת. אז מה, יש בעצם, יש יסוד סביר להניח שלא כל ההסכמים כבר סגורים ולא הונחו על שולחן הכנסת? צריך להגיד שכל כנסת עולה הטיעון הזה שיש הסכמים קואליציוניים ויש הסכמים נסתרים. ייתכן שיש הסכמים נסתרים, ותמיד עולה הבקשה לחשוף את ההסכמים הנסתרים. זה עניין שחוזר על עצמו בכל כנסת. אני רוצה להתייחס אבל גם לדברים של ראש הממשלה נתניהו, כי זה באמת לא מובן מאליו שהוא עולה לברך את יושב ראש הכנסת היוצא יולי אדלשטיין. אנחנו זוכרים, היה כאן לפני מספר שבועות, בעצם בית המשפט התערב במי יהיה יושב ראש הכנסת, באיזה מועד תתקיים הישיבה וכולי, ויולי אדלשטיין ממש שם את עצמו בתוך הדבר הזה, לקח את הסיכון הגדול ביותר וחטף גינויים מאוד קשים, גם מהשמאל וגם מהתקשורת. כחול לבן התעקשו שהוא לא יהיה יושב ראש הכנסת, ולכן הוא קיבל את תיק משרד הבריאות, שר הבריאות. ועוד דבר מוזר, או לא מוזר, חיובי, אבל לא מובן מאליו שקורה, יריב לוין, בנאום כניסתו לתפקיד יושב ראש הכנסת, מדבר על התערבות בית המשפט בעבודת הכנסת, ואומר שצריך להגביל את העניין הזה. בכלל לא מובן מאליו, אנחנו זוכרים התבטאויות קודמות,
אבל עצם זה שנציג הליכוד, כל כך מדורג מאוד גבוה, יושב ראש הכנסת, אומר את הדברים הללו במליאה, בנאום הפתיחה לכנסת הזו, זה באמת צריך לשים כן. על זה את הדגש, לעקוב טוב מאוד אחרי העניינים הללו. אני מסכימה איתך, ומטאפורית כמובן, זה אקדח שמונח על השולחן במערכה הראשונה, וזה כמובן שזה יבוא לידי ביטוי. את האקדח הניחו השופטים אבל. אוקיי, אבל הנה הוא, אז זה כבר המערכה השנייה. בקיצור, אקדחים יהיו. עכשיו, הלל, יש שרים שנמצאים עכשיו בתוך מליאת הכנסת שעדיין לא יודעים בדיוק מה תהיה חלוקת התפקידים, נכון? לא כל הדברים סגורים עד הסוף, או שהכל סגור. אני פחות חושב שיש באמת מישהו במליאה שלא יודע מה תפקידו הבא. אני יודע שיש איזשהם הכחשות מכיוונה של ציפי חוטובלי, שהדיווח שקיבלנו כבר בשעת לילה מאוחרת שהולכת להיות שרה לענייני התיישבות. יש באמת את העניין עם ארדן, שכרגע מתמנה להיות השר לשיתוף פעולה אזורי עד צאתו לארצות הברית, שם יהיה גם שגריר ישראל בארצות הברית וגם שגריר ישראל באום. ואז כמובן יחליף אותו אופיר אקוניס, יש את המינוי שר לצחי הנגבי במשרד ראש הממשלה שנסגר ממש היום, כחול לבן אומרים, אנחנו אישרנו את זה לנתניהו. מעבר לכך, לפחות מה שידוע לי כרגע ולנו, זה כל בעצם כל המינויים הם סגורים. כן, אז רק נגיד, בסופו של דבר זאת לא ממשלה פריטטית באופן הזה שיש אותו מספר שרים גם לכחול לבן וגם לליכוד, עם המפלגות הנספחות, כי בסופו של דבר אישרו לנתניהו להגיע ל-19 שרים מהצד שלו. כן, אז באמת, להגיד שזה באמת ממשלת חילופים קלאסית, כמו שבאמת חשבו שהיא תהיה בהתחלה, זה לא יקרה. גם חשוב לציין שבסופו של דבר, תיק הביטחון, שנמצא כרגע אצל בני גנץ, לא באמת עובר לראש הממשלה נתניהו, הוא יעבור אחר כך לגבי אשכנזי, שמחזיק בתיק החוץ. מסודר, זה לא, אי אפשר לקרוא לזה סדר מופתי בכל מה שקשור לממשלה ה-35, אבל איפשהו כאילו כולם דוחים, לפחות במחשבה שלהם, את זה שעוד שנה וחצי באמת כל החילופים האלה אמורים להתבצע, ויש כאן מין תחושה כזאת מתחת לפני השטח, שיש איזושהי הכרה, גם כמובן הכרה בכף, שגם באופוזיציה וגם בקואליציה, שיש מין תחושה כזאת, שבו באמת נראה שאנחנו מצליחים לייצב ממשלה בתקופה הקרובה, שאנחנו באמת מצליחים קצת לצאת ממשבר הקורונה, שצפוי להיות משבר כלכלי, שכבר עכשיו אנחנו רואים את אותותיו במדינת ישראל, ובאמת לאחר מכן נראה את אותה יציבות שלטונית. כן. קודם כל נצא מהבוץ במרכאות. כן, טוב, יש עוד הרבה על מה לדבר, בין השאר אביגדור ליברמן שאומר לאשכנזי אתה תופר חליפת שר החוץ, אבל תופרים לך כאן כבר חליפות. אז אנחנו, יש לנו חובת פרסומות, נצא אליה, ומיד אחר כך גם על בשורה למתפללים בישראל, הושג מתווה לפתיחת בתי הכנסת, מיד נשמע מהו המתווה, כבר חוזרים. ועכשיו לבשורה טובה למתפללים, אחרי חודשיים שבהם בתי הכנסת היו סגורים לחלוטין, הושג מתווה, לפיו בתי הכנסת ייפתחו למתפללים קבועים, תכף ננסה לחשוב מה המשמעות של זה. המתפללים יצטרכו לשים מסכות ולשבת בהפרש של מושב בין אדם אחד למשנהו. הרב מנחם פרל איתנו, זו בשורה משמחת, למרות שאולי אהבנו את התפילות האלה במרפסות וברחובות. בשורה משמחת, משמחת מאוד, סוף סוף אפשר לפתוח ולהקל על האנשים גם בחום הנוראי הזה, קצת קשה במרפסות, מחד, קצת יקשה עם החצי השני של המניין, שבית כנסת הרי הוא גם מקום מפגש, אז ימצאו לזה מקום. צריך גם לחשוב על מתפללים שהם בקבוצת סיכון, שאני מבין שממליצים להם עדיין לא להגיע לבית הכנסת, וגם על אורחים, אם כבר מותר ככה להסתובב, וחוף היה, אני מניח שהם מותר אורחים, אז מה עושים עם האורחים בבית הכנסת? אני מניח ששקלו את כל הצדדים השונים, ובסוף הגיעו למסקנה הזאת שאפשר רק בהפרש כזה של מאחד לאחד. אני לא יודע באמת האם בימי חול לפחות נדרשים למדוד חום. אני יודע שבכותל המערבי בודקים חום לכל מי שנכנס. ביום חול כן, בשבת לא. בשבת לא, לא שזה לא נצרח, בשבת אלא בשבת מה, אתה תשים מדחום כספית לכל אחד בבית השכי, זה ייקח הרבה זמן.
אגב, במקום כספית, מאז שהוא יצא מהתקן, אז יש, יש חומר אחר שנקרא גליום, שגם איתו אפשר למדוד, אבל הוא לא רלוונטי בכל מקרה כאן, כי זה לוקח כמה דקות. היום בודקים עם אינפרדום או עם לייזר. אז אני מבינה שבמכון צומת, שאתה עומד בראשו, פיתחתם מדחום אינפרדום שמאפשר לבדוק חום גם בשבתות. כן, אז אנחנו לקחנו את אחד המדי חום היותר אמינים שיש היום בארץ, שמיובאים היום לארץ, עם, באמת עם רמת דיוק ותקן אירופי, וסידרנו לו עוד כרטיס אלקטרוני פנימי, שאפשר יהיה למדוד את החום ללא לחיצה על הלחצן שמדידה את החום, אלא מדידת החום נעשית מאליה, אפשר לראות אולי את הספרות, כל כמה שניות, 4-5 שניות באופן קבוע, בין אם עומד שם אדם, לא עומד שם אדם, את הדבר הזה גם אפשר לקבע בכניסה לבית הכנסת, וכל אדם עובר לידו, ואפשר לראות אם הוא נכנס או לא נכנס, אם הוא יכול רשאי להיכנס או לא. אם אין איזה שום ערך רפואי, גם זה היה מיותר בבית הכנסת. אם יש ערך רפואי ובגינו יהיה אפשר להיכנס, הרי בסוף גם ביום חול מודדים בכותל, אז לא הבנתי גם מה עם בתי הכנסת בימי חול, אם יש איזה ערך רפואי ובגינו יהיה אפשר להכניס יותר אנשים, או גם את האוכלוסייה שהיא בסיכון, או גם ערוכים, אני חושב שהדבר הזה מאוד נחוץ, גם פנו אלינו כבר רבני קהילות גם מארץ וגם מחול, שכבר מתעניינים במוצר הזה. אגב, עשינו אותו לבית הכנסת, אבל גם בבתי חולים הרי מודדים היום במחלקות עם דבר כזה, או עם עד חום כספית, לא כספית, אלקטרוני, ומנקים אותו, או עם הדבר הזה היום, אם יש מנגנון שבתי, והוא באמת באופן יחסי לא הרבה יותר יקר מעמד חום הרגיל, אני חושב שזה בוודאי בסדר גם. אז מכון צומת שעוסק בפיתוחים טכנולוגיים בשירות, אולי נקרא לזה, הדילמות הדתיות וההלכה, טוב, אתה יודע מה הכי כואב לי במה שאמרו בעניין של המתווה לפתיחת בתי הכנסת? אני מבינה את זה, כי לא רוצים שבאמת יהיה התקהלויות המוניות, אבל זה שזה יהיה למתפללים קבועים. כל היופי שנוצר בתפילות האלה בחוץ, זה שאנשים ירגישו שהם יכולים להצטרף, הם לא צריכים להיות חברים בשום אגודה, קהילה או בית כנסת כדי לבוא, הרגישו בנוח במרחב הפתוח, והנה שוב ההתכנסות הזאת. אולי נצליח לעשות איזשהו איזון בין הדברים. לא מקווה. תודה רבה, הרב פרל. ומצטרפת אלינו עכשיו עורכת הדין צילית יעקובסון, יושבת ראש עמותת בת מלך. שלום. שלום, שלום. ושוב שלום לפרופסור שלווה וייל. דיברנו קודם, ואנחנו עם ימים מאוד מאוד קשים, ויש נרצחת תשיעית בשנה האחרונה בידי בן זוגה, כשהדברים לא מנותקים גם מהקורונה. לגמרי. וקודם כל באמת... רק נגיד, עמותת בת מלך זו עמותה ש... שמפעילה מקלטים לנשים נפגעות אלימות וילדיהן מהמגזר הדתי והחרדי. Mm-hmm. אני אומרת, לפני הכל אני שולחת תנחומים וחיבוק גדול של כוח למשפחת וישניאק. מילים לא יכולות להכיל את הכאב ו... ותראה, אנחנו נמצאים כאן, ואי אפשר לדבר במנותק מהתקופה שאנחנו נמצאים בה. אין ספק שהמשבר של הקורונה, שאנחנו מדברים על לאט לאט חזרה לשגרה, מתקיים במקביל לשגרה נוראית, שגרה מדממת, שהלחץ חלחל פנימה, ובבתים שהייתה שם דינמיקה של אלימות, שהיו שם יחסים לא בריאים, התקופה שהיינו בה בסגר, וכל ההשלכות של מגפת הקורונה, למעשה מחלחלים והיוו קטליזטור בעצם להעלאה של תופעות של אלימות. אסיר לחץ הזה בעצם מתפוצץ. בדיוק, ולכן אנחנו רואים בבת מלך העלייה החדה בכמות הפניות לקו החירום שלנו, שרק עולה, אנחנו עונים גם באמצע הלילה לשיחות, מבני משפחה, מחברים, הבת שלי, אחותי, לא רק מהנשים עצמם, גם מנשים, שבעצם שומעות ומות רגע, הסימני הזרה האלו שאתם מדברות עליהם, שאת נשומעת, מישהו, זה נשמע לי מוכר, זה מדבר אליי ומתקשרות. ולכן השיח הזה הוא כל כך חשוב להעלות אותו בחזרה לשיח הציבורי ולהגיד לכל אותם נשים שנמצאות בתוך אותה מערכת אלימה, ומעבר לזה לא רק לאותם נשים, אלא גם למעגלים שעוטפים אותם, בני המשפחה, חברים, הקהילה, תהיו ערנים, תהיו קשובים, היא לא לבד. תפנו לאנשי מקצוע. את רוצה לחזור על סימני העזרה החשובים? אני ככה אעשה את זה באמת בקצרה. אחד הסימנים הראשונים, צריך להבין קודם כל, אלימות ושליטה נבנית בשלבים. והכוח שעומד מאחורי מערכת אלימה זה ההסתרה, זה הסוד. ולכן הרבה פעמים יהיה פער עצום בין איך שהבית נראה ואיך שהזוגיות נראית כלפי חוץ
לבין מה שקורה לטרור שקורה כשהדלת נסגרת. אחד הסימנים הראשונים זה בידוד. הבן זוג האלים יבודד את בת הזוג ממעגלי תמיכה. הם יפסיקו להגיע לאירועים משפחתיים, לאירועים חברתיים, וזאת כדי לבסס בעצם את השליטה. הנושא כמובן של אלימויות על סוגיהן השונים, האלימות הפיזית, האלימות הנפשית, הטרור הנפשי, ההשפלה, אלימות מינית בינו לבינה, אלימות כלכלית, שליטה באמצעות כסף, אלימות רוחנית, שזה בתוך ציבור דתי. הנושא של שליטה, האובססיה, שהרבה מאוד פעמים נוטים לבלבל בין רומנטיקה וחיזור, לבין יחסים שמבוססים על אובססיה ושליטה וקנאה מוטרפת. הנושא של האשמה, את אשמה בלעדית בכל מה שקורה. תראי מה את גורמת לי לעשות. אם רק לא היית עושה ככה, זה לא היית גורמת לי לעשות את מה שאני עשיתי. כמובן השפלות וכללות, איומים, אם רק תחשבי לעזוב אותי, גם אם הוא מאיים לפגוע בעצמו, לא רק בה או בילדים. אם רק תחשבי לעזוב אותי, היא בכלל מסוגלת לחשוב לעזוב אותו? כל הדברים האלו, אם היא דרוכה כשהוא נכנס הביתה, אם היא נאלצת למחוק אנשי קשר מהטלפון שלה, מהפייסבוק, מרשתות חברתיות, מתוך פחד ומתוך התקפי קנאה. אני אומרת, כל הדברים האלו מדליקים נורות אדומות. כל אחד מהם גם בנפרד. צריך להגיד, כשאתם דואגים, כשיש לכם משהו בלב, כנראה שכדאי לבדוק את זה. בדיוק. לא צריך לעשות שום דבר לבד ובאופן... ובוודאי גם לא להיפרד לבד, זה מעלה את רמת המסוכנות. אם את מרגישה שאחד מהדברים שדיברנו עליהם נשמע לך מוכר, את לא לבד, תפני לקווי סיוע. תבני, אם את רוצה לתת מספר? מספר הטלפון שלנו, של בת מלך, הוא 1-800-292-333. ואני רוצה לומר... אני אחזור רגע על המספר, למי שלא הספיק לרשום. 1-800-292-333. אנחנו ננסה לשים את זה עוד רגע על המסך. תודה. ואני אומרת, מעבר, וכאן זה הפנייה בעצם לבני המשפחה, לחברים, לחברות, שמרגישים שמשהו קורה עם אותה חברה, עם אותה אחות, תתקשרו ותתייעצו, תפנו אליה בעדינות, אל תשאירו את זה מתחת לשטיח. בוא לא ניתן לזה להיות בבחינת טאבו שאנחנו לא מדברים כי זה לא קורה. זה קיים. בוא נפנה אליה ונשאיר את הדלת פתוחה. את לא לבד, אני דואגת לך. בוא, יש אנשי מקצוע. לא לשפוט, לא להאשים. וגם אם היא תכחיש, שזה דבר מאוד חשוב, כי הרבה מאוד פונים אליי ואומרים, רגע, אבל הדבר ראשון היא תגיד, הכל בסדר, אל תתערבו. אני באה ואומרת, גם אם היא תכחיש, וזה יהיה המנגנון הראשוני שפועל, תשאירו את הדלת, אני פה בשבילך. תתנו לטלפון, תהיו שם בשבילה. אוקיי. ואני מקווה שהמציאות המטורפת הזאת היא תפסיק. פרופסור שלווה וייל, את נעמת באום, נעמת במוסדות בינלאומיים, בהקשר של אלימות נגד נשים. בשעה 18:00 תהיה הפגנה מחוץ לכנסת בעניין הזה, כי... מה? את אמרת לי שבכנסת מעולם לא היה דיון בעניין הזה? אני מאוד מופתעת. למיטב ידיעתי, לעולם לא היה דיון על רצח נשים כרצח נשים. היו הרבה דיונים בוועדות על אלימות נגד נשים. הדיון האחרון שהיה ממש בכיוון וחיובי, היה על סולדות רצח. עדיין לא היו מוכנים לקיים דיון על רצח. זאת אומרת, סולדות הן בחיים, אבל אני שמחה שהן בחיים. אבל לא, עולם לא היה דיון על רצח נשים. זה לא באג'נדה שלנו כמדינה. עכשיו, מה קורה בעולם? יש רשויות מיוחדות לטיפול בעניין הזה? ב-2013 אני יזמתי... פרויקט ענקי באיחוד האירופאי, כישראלית, הייתי יושבת ראש ועדה של 80 איש מ-30 מדינות. והעלינו את המודעות לנושא של רצח נשים, שבלועזית זה נקרא femicide. זאת אומרת, לא רק רצח של אישה, נגיד, בשוד, אבל רצח בגלל שהיא אישה. Mm-hmm. כמובן, זה התוצאה הסופי של אלימות ביתית. או משפחתית.
ובין מ-2013 עד היום הפעלנו המון המון פרויקטים בכל המדינות, כולל תחנה או מרכז לנטר את התופעה במדינות. לדוגמה, הוזמנתי על ידי נשיא גיאורגיה, אני נותנת דוגמה, להקים את המרכז הזה לאיתור, לאתר מקרי רצח. הוזמנתי על ידי הרבה הרבה מדינות, אבל בישראל אין לנו מנגנון אובייקטיבי. יש כן דיווחים על מקרי רצח מארגוני נשים. אבל את אומרת, אין טיפול אחד מוסדר, לא, וגם רשותי. אובייקטיבי. אוקיי, כן, כן. אז בשעה כן. שש תהיה הפגנה, אני רוצה לחזור שוב על המספר. לטובת מי שמבקש להסתייע, להתייעץ, את לא לבד, 1-800-292-3333. פרופסור שלווה וייל, בית ספר לחינוך על שם סימור פוקס באוניברסיטה העברית, עורכת הדין צילית יעקובסון, יושבת ראש עמותת בת מלך, תודה רבה לשתכן. תודה, תודה שהזמנתם אותנו. ותודה רבה גם לך, הרב פרל, יושב ראש מכון צומת. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה לפרסומות, מיד חוזרים. שבנו אליכם, ואנחנו מנסים להיות עם אוזן אחת קוריה למה שקורה ביום שאמור היה להיות חגיגי בכנסת, טיפה תחושה חמוצה שם. בואו נעבור למליאה. הנה השרים שנשבעים, וזה שר התרבות הנכנס חילי טרופר. מדינת ישראל ולחוקיה, למלא באמונה את תפקידי כחבר הממשלה ולקיים את החלטות הכנסת. בהחלט יום חגיגי עבור טרופר. בהצלחה ושעה טובה. שהחל את דרכו כפעיל חברתי. היה יועץ של שר החינוך היוצא שי פירון, ונכנס עכשיו, אחרי שנים ארוכות שהוא מסייע לגנץ להיות שר התרבות. מעניין יהיה לראות את התפקוד שלו אחרי מירי רגב, את השוני. באופי אנחנו כבר יודעים, השאלה איך זה יבוא לידי ביטוי באמת בכהונה שלו. והנה חברת הכנסת עומר ינקלביץ' שהולכת להיות שרת התפוצות. מתחייבת בעזרת השם כחברת הממשלה לשמור אמונים למדינת ישראל ולחוקיה, ולמלא באמונה את תפקידי כחברת הממשלה, ולקיים את החלטות הכנסת. גם עומר ינקלביץ' שעברה קמפיין לא מאוד פשוט עד שהגיע לרגע הזה שהיא הופכת להיות שרה. ציפי חוטובלי שהייתה עד עכשיו שרת התפוצות נאלצת לפנות את הכיסא, שלא ברור עדיין לאן היא נכנסת ואיזה תפקיד היא תעשה. אני אליהו כהן, וזה אלי כהן, זכרו לברכה, ושושנה שתיבדל לחיים ארוכים, מתחייב כחבר הממשלה לשמור אמונים למדינת ישראל ולחוקיה, למנה באמונה את תפקידי כחבר הממשלה ולקיים את החלטות הכנסת. שעה טובה, בהצלחה. שעה טובה, אדוני היו"ר. תודה. השרה מירב כהן. כן, יחסית זה הולך להיות ארוך להשבעות אחרות של ממשלה. אנחנו עם הרבה מאוד שרים, ועכשיו חברת הכנסת מירב כהן שהולכת להיות השרה לשוויון חברתי. בחורה צעירה, שבהחלט מבחינתה זה גם הישג אישי. אני מירב כהן, בת סעדיה וסולנג' כהן, מתחייבת כחברת הממשלה לשמור אמונים למדינת ישראל ולחוקיה, למלא באמונה את תפקידי כחברת הממשלה ולקיים את החלטות הכנסת. שעה טובה, בהצלחה. כן. לא מקובל למחוא כפיים במליאת הכנסת. אנחנו כץ. שומעים מהיציע מדי פעם כל מיני קריאות עידוד. והנה השר ישראל כץ, שהולכת להיות לו תקופה מאתגרת עם סיום משבר הקורונה, ניסיון לצאת ממנו. הנה.
אני ישראל כץ, בן מאיר ומלכה זכרם לברכה, מתחייב כחבר הממשלה לשמור אמונים למדינת ישראל ולחוקיה, למלא באמונה את תפקידי כחבר הממשלה ולקיים את החלטות הכנסת. תודה רבה. מעניין אם העת הזאת שעוברת מאחד לאחד עוברת חיתוי. שעה טובה, בהצלחה. אבל אני רואה שם את אנשי הכנסת עם מסכות וכפפות. השרה אורלי לוי אבקסיס. זה היה השר כץ, שר האוצר הנכנס, ועכשיו השרה אורלי לוי אבקסיס, שמונתה להיות השרה אחראית על הנושאים הקהילתיים. דבר שעורר לא מעט ביקורת. אבל כמו שאמרתי קודם, בעיניי כל פעם שיש אדם אחד שאחראי על נושא מסוים, לפחות אפשר להסתכל על זה, כך אולי הוא יוכל לקדם נושאים שחשובים לו. אני אורלי לוי אבקסיס, בת דוד ורחל רשל לוי, מתחייבת כחברת הממשלה לשמור אמונים למדינת ישראל ולחוקיה ולמלא באמונה את תפקידי כחברת הממשלה ולקיים את החלטות הכנסת. תודה רבה. אדוני היושב ראש, נכנסנו יחד ואני מאחלת לך הצלחה גדולה בתפקיד. תודה רבה. וגם לך הצלחה ענקית. תודה. השר יעקב ליצמן. השר ליצמן, שיצא ממשרד הבריאות לטובת השיקון, הייתה לו קריירה שהוא באמת היה מוערך בכל שדרות האוכלוסייה. יעקב ליצמן. יוצא מהסיפור של הקורונה עם טעם לא טוב אחרי תחקירים שביניי עשו לו עוול. הוא ניהל בצורה מאוד מרשימה גם את הסיפור של ההתמודדות אל מול הקורונה, אבל בחר לעבור למשרד אחר, משרד השיקון, ככל הנראה בהוראת הרבי מגור. אולי נגיד עוד משהו על גור, שהחליטו שלא לחזור לישיבות, גם שכבר זה אפשרי, בכל רחבי הארץ חזרו לישיבות, חסידי גור לא עושים את זה, וזה יאמר לזכותם, מאוד מאוד זהירים בעניינים האלה. ועכשיו שר המשפטים הנכנס, אבי ניסנקורן. יחסית זה רץ, אפשר לומר. אני, אבי ניסנקורן, בן ישראל ואילנה, מתחייב כחבר הממשלה לשמור אמונים למדינת ישראל ולחוקיה, למלא באמונה את תפקידי כחבר הממשלה ולקיים את החלטות הכנסת. כן, אז זה מעניין התמונה הזאת. אנחנו רואים את יריב לוין ואבי ניסנקורן, שבאמצע תהום פעורה. בהצלחה גדולה. הנה, הם כן מחליפים מילות נימוסים, אבל יריב לוין דיבר על העובדה שמערכת המשפט לא צריכה להתערב בעבודת הכנסת. ניסנקורן ודאי חושב אחרת, ויהיה מאוד מעניין לראות את הכהונה שלו כשר משפטים. ואיך זה מתיישב בתוך ממשלה שהרבה מחבריה הם אנשי ימין. ועכשיו השר אמיר פרץ, שר הכלכלה הנכנס. אני אמיר פרץ, בנם של רחמה ודוד, זכרם לברכה, מתחייב כחבר הממשלה לשמור אמונים למדינת ישראל ולחוקיה, למלא באמונה את תפקידי כחבר הממשלה ולקיים את החלטות הכנסת. השר אמיר פרץ, לא פעם ראשונה שהוא בסיטואציה הזו, אפשר להגיד שהוא מוותיקי הפרלמנט שלנו, עשה את ההחלטה להצטרף לקואליציה, והנה השר רפי פרץ, הבית היהודי, שהתפצל מימינה, נכנס לקואליציה וקיבל את תיק ירושלים והתפוצות, כאשר חבריו מהאיחוד הלאומי ומהימין החדש החליטו להישאר באופוזיציה. אני רפי פרץ, בן יוסף זכרו לברכה ומרגלית תיבדל לחיים טובים, מתחייב כחבר הממשלה בעזרת השם לשמור אמונים למדינת ישראל ולחוקיה, למלא באמונה את תפקידי כחבר הממשלה ולקיים את החלטות הכנסת.
כן, אז אמרתי ירושלים ותפוצות, ירושלים ומורשת. מצטרפת אלינו עכשיו חגית משה, סגנית ראש עיריית ירושלים, הממונה על החינוך וגם חברת הבית היהודי. אז יש לך פה הרבה כובעים לדבר עליהם כשהיום חזרו סוף סוף ללימודים. בואי נדבר קודם כל על מה שאנחנו רואים בכנסת. את חושבת שהרב רפי פרץ עשה צעד נכון כשהוא החליט להיכנס לקואליציה? אני חושבת שהבית היהודי והציונות הדתית צריכה להשפיע מבפנים על מה שקורה בממשלת ישראל. להגיד לך שאני מאושרת היום? לא, הייתי רוצה את כל ימין הפנימה. הייתי רוצה אותה חברת כנסת פעילה. זה לא בדיוק תוכנית כבקשתך, אבל כדי למזער באמת את הנזק וכן להיות שותפים, לא יכול להיות שאנחנו נאפשר לכל המפלגות האחרות הסקטוריאליות להיות שותפים בממשלה, אנחנו נחליט בגלל, עוד בשבת ככה זה יותר, ככה, יותר חריף, יחסי חברות או איך, או לא חברים, לא להיכנס ולהשאיר את מדינת ישראל בלי השפעה של, של ימינה. אז זה באמת... אני חושבת שהתחושה הזאת חגיגי. שעל המיוולנטיות הזאת היא מלווה את כל ההשבעה הזאת. לכאורה אמור להיות יום מאוד מאוד חגיגי. בסוף, גם כאלה שהיו בעד משמאל ומימין ממשלת אחדות, מרגישים איזושהי תחושה של חוסר נוחות, אני מתנסחת בעדינות. נכון, נכון, אבל אני מאחלת לרב רפי בהצלחה, ולכל השרים באמת שהתפקיד שלהם, הם יוכלו לעשות באמת בתוך, בתפקידים שלהם. נורא חבל לי על ימינה, ממש. אני חשבתי שעד הרגע האחרון ביבי עוד יחזור בו ויתעשת ויכניס. הם בסך הכל שרים מצוינים, כל אחד בתחומו, גם בצלאל סמוטריץ', גם איילת וגם נפתלי הוכיחו שהם שרים מאוד מאוד רציניים ומאוד משפיעים ואיכותיים, שבאמת ראו את כלל מדינת ישראל, לא ראו את זה באופן בעיניים סקטוריאליות. אז חושבת שעוד יש סיכוי שהם יחזרו בהם, או שנתניהו יחזור בהם, ובאיזשהו דרך... אני יכולה לקוות. יהיה אפשר לחלק את הממשלה הזאת לעוד? לא יודעת, זה לא נראה לי כרגע, כי היא כל כך מנופחת, עם כל כך הרבה ביקורת על הגודל שלה. גם לא כך נשארו תפקידים שאפשר, שרים שאפשר באמת לעשות... תמיד אפשר לפצל את משרד החקלאות לפירות וירקות. זאת, יש שר לי. אבל זה נורא חבל, זה באמת קשה. את יודעת שלא הצעתי לך אלכוג'ל? בבקשה. זה כל אורח שמגיע לאולפן מקבל את זה. אני שומרת על הכללים, אני מזכירה לנו שאנחנו עדיין צריכים לשמור הכללים, וגם אם אנחנו לא יכולות להיות עם מסכה כי אנחנו מול המצלמה, אז להזכיר לנו שהקורונה, אנחנו צריכים להיזהר ממנה, ובהקשר הזה של הקורונה, סוף סוף היום בירושלים, כמה תלמידים חזרו ללמוד? כל בתי הספר של מערב העיר חזרו במלואם. אנחנו באמת היינו הרשות הראשונה, העיר הראשונה שבעצם הקדימה את זמנה בכל החלטה של משרד הבריאות ומשרד החינוך. זה בא לידי ביטוי גם בפתיחה של כיתות א' ג', ואחר כך של הצהרונים ושל הקפסולות וכל אותם דברים. אנחנו ממש במשך הקורונה, כשהכל היה סגור, אנחנו עבדנו מאוד מאוד קשה כדי להיערך לכל התרחישים האפשריים, כך שירושלים תמיד הייתה החלוצה. ואנחנו מתבשרים שבאמת בתי הספר במערב העיר חוזרים לפעילות מלאה. המנהלים מאוד מחכים, וגם הצוותים, אני ככה כל הזמן בקשר עם צוותי החינוך והמנהלים, הם פשוט רוצים את הילדים חזרה, ואני מעריכה שגם הילדים רוצים לחזור. אני בטוחה, כולם רוצים לחזור, כבר לכולם זה קשה מצד אחד. מצד שני, ההוראות הן כמעט בלתי ניתנות לביצוע. להיות יום שלם עם מסכה, גם מבוגרים מתקשים לעשות את זה, ילדים שצריכים לשבת בימים חמים כל כך, עם חלונות פתוחים, עם מסכות כל היום, זה נראה לי גזרה שהציבור לא יכול לעמוד. זה בדיוק, אמרת את הדבר הנכון, אלה הם גזרות שהציבור לא יכול לעמוד בהן. אני מניחה שאנחנו נפגוש כיתות בודדות עם 30 ילדים 45 דקות עם מסכה, או שעתיים כשיש בוקר, שזה שעתיים, שני שיעורים צמודים. אני מעריכה שגם זה באיזשהו מקום יירגע, והילדים יצטרכו באמת לשמור על היגיינה ועל אלכוג'ל, שזה הרבה יותר קל. הנושא של המסכה הוא מאוד מאוד בעייתי. מאוד בעייתי. כן. כמעט בלתי אפשרי. מה את שומעת מהשטח ביום הראשון, בראשון לספטמבר הזה שנכפה עלינו באמצע השנה? אני יכולה לספר לך משהו. כשפתחנו את הלימודים בכיתות א' ג' והייתה שאלה מאוד גדולה, האם אחרי שנערכנו כל כך הרבה, האם אנחנו מצטרפים לרשויות כמו תל אביב ובעצם לא פותחים ומבקשים להיערך שוב, או שאנחנו פותחים את כיתות א' ג'.
והעלינו את בתי הספר, את מנהלי בתי הספר לזום, באמת כדי להתייעץ ולשמוע איפה הם נמצאים. זה היה פשוט מדהים ומרתק לשמוע שמנהלי בתי הספר אומרים, אנחנו ערוכים, אנחנו מחכים, אנחנו רוצים לראות את הילדים. הילדים למדו מאוד יפה בזומים, אבל אנחנו רוצים ומבקשים לפתוח את הלימודים. זאת התחושה בירושלים. אני חושבת שיש איזשהו רוגע גם בצהרונים, גם בגני הילדים. שמרנו, הקפדנו מאוד על כל הכללים שאפשר, ויש אמון מאוד מאוד גדול של הצוותים במערכת החינוך של ירושלים, במנחי, והדברים באמת זורמים. טוב, מצטרף אלינו עכשיו... וההורים רגועים. אני חייבת להגיד לך שגם ההורים משתפים פעולה עם העניין הזה. אני לא שמעתי... אז הנה, אני רוצה לשאול את דרור ברון, יושב ראש ועד ההורים בישראל, שמצטרף אלינו. אוקיי, אוקיי, אז תתקן אותי. התאחדות ההורים של ישראל. אז דרור? כן, כן. התאחדות ההורים של ישראל. נכון. אוקיי, אז מה, הילדים שלך חזרו היום? לא, הילדים שלי לא חזרו היום. למה? ואני חושב שכמו עוד 30% מהילדים שלא חזרו עדיין, אנחנו רואים במתווה הזה לא מעט חורים, כמובן שאנחנו נשמח להחזיר אותם כמה שיותר מהר, כי אנחנו נלחמנו על זה. אבל אנחנו רואים במתווה הזה חורים שהם מאוד מאוד בעייתיים, בטח של לשבת בסתה, 9-6 שעות, מקום זה, כאשר אין שום... הסבר מה נתנה לנו המסכה, אם אנחנו לא שוברים 20 סנטים בין ילד לילד. ואנחנו עדיין מנסים להבין את המתווה הזה, ודרך אגב אני די בטוח שגם המורים והמנהלים מנסים עדיין להבין את המתווה הזה, וכמה אפשר לנסות אותו באמת. אוקיי, דרור, אז מה אתה מציע שיעשה? לחכות עוד ולהשאיר את ההורים בבית? לא, ממש לא. אנחנו הצענו בצורה מאוד מאוד ברורה, מתווה שבא ואומר, קחו מבנים ציבוריים כמו מתנסים, קחו מבנים כמו מלמות ציבוריים של סבורים, תייצרו סיטואציה בה אתם מייצרים כיתות נוספות ומאפשרים בעצם לייצר כיתות אורגניות של 18 ילדים, השתמשו בזה כמתווה להחזיר את כל המערכת, בלי הבדל של אף ילד, תשתמשו בסטודנטים להוראה, תשתמשו במורים פרטיים. אני חושב, אם את שואלת אותי, אני בכלל הייתי מוציא אמירה, שאולי בכלל צריך להכניס פה את כל העניין של פיקוד העורף, שיודע לטפל דברים כאלה, כמו שראינו במקומות אחרים. אוקיי. ושיתפל, וייתן מבנים, וייתן כל מה שצריך, כדי להחזיר את הילדים בקבוצות של 18, בצורה בטוחה, ולטפל את מערכת החינוך. אוקיי, הדברים ברורים. דרור ברון, התאחדות ההורים של ישראל, תודה רבה. תודה רבה לך, שיהיה יום מקסים. חגית. החלופות האלה נבחנו? החלופות בירושלים נבחנו כשטיפלנו בגני הילדים, ואין לכל שכונה בירושלים יש מנהל קהילתי, מספר הכיתות הפנויות שאפשר להפעיל שם עוד מוסדות ועוד כיתות בפיצולים, זה לא רלוונטי, הם הרבה פחות מהצורך בירושלים, רק גני הילדים זה 450 גני ילדים. אז צריכה 900 כיתות נוספות, בתי ספר, זאת אומרת, המערכת היא כל כך גדולה, והיא לא יודעת מה קורה ברשויות אחרות. אני אמרתי כל הזמן להורים ששאלו אותי על הנושא של באמת הסכנה לילדים, אמרתי קודם, זה בסדר שהורה מחליט לא לשלוח את הילדים. אין פה חובה, אנחנו לא יענישו את הילדים אם ההורים לא מרגישים מספיק בטוחים כן. בשבוע הראשון, בשבוע השני וכו'. אני חושבת שזה נכון כן לשלוח. אבל מבחינתי, הקייס סטאדי של הסיפור הזה, הוא היה קייטנת העובדים, קייטנת עובדי, או העובדים החיוניים, הילדים החיוניים של, של הרופאים והאחיות. היו שם שלושה מוקדים בירושלים מלאים, הילדים היו בטוחים, ההורים סמכו עלינו, ואני מעריכה שאם רופא בשערי צדק שמטפל בקורונה שולח את הילד הקטן שלו, הוא בטח מעריך שזה פחות יותר בסדר, וצריך כן. לדעת לאפשר למערכת. אז הנה, את נתת לי הזדמנות להציג את האורחת שלנו, פרופסור אסנת וולפיש, מנהלת מחלקת נשים וילדות בבית החולים הדסה הר הצופים. שלום, תודה היי, שבאת. שלום. אפשר להציע לך קצת... במקום תודה. אלכוהול, אני מציעה פה לאנשים אלכוג'ל. עד יעבור זעם. אחר כך נעבור לאלכוהול. טוב, אני יכולה לשאול אותך מה את חושבת כרופאה, לפני שנדבר על הנושא שמראש הזמנו אותך אליו? לגבי שאלת חזרת הילדים לבית הספר? כן, את יודעת, מצד אחד, יש כאלה שאומרים שסתם עבדו עלינו ואין בכלל קורונה וכולי, אני לא הולכת למחוזות האלה, אבל על הסכנה שיש של הורים כמו דרור, שאומר, אני לא שלח את הילדים שלי, אני מפחד. אז אני אענה על זה במגבלות הידע שלי, אני בכל זאת רופאת נשים. אנחנו יודעים שני דברים מאוד מעניינים.
אחד זה שהתחלואה בילדים היא קלה יותר, הרבה יותר קלה. ולכן לילדים עצמם זה כנראה לא כל כך מסוכן. יש מעט דיווחים על מחלה קשה כתוצאה מקורונה. אז זה מספיק בטוח. מהצד השני, כמובן הילדים יכולים להיות וקטור כדי להדביק אנשים מבוגרים, ואנשים שהם בסיכון גבוה לתחלואה, ולכן זה לא תשובה מספקת. מהצד השני, אנחנו לא כל כך מבינים מה קרה למגפה הזו. המגפה מתפוגגת. אף אחד לא יודע למה. כל הז'ורנלים, כל האפידמיולוגים ציפו לעליות אקספוננציאליות, היו פה תרחישי אימה שהיו מבוססים על משהו, זה לא היה סתם. כן, כן. וזה לא קורה. האם זה לא קורה בגלל האקלים? האם זה לא קורה בגלל שיש איזושהי מוטציה לווירוס? בחום הזה גם בני אדם לא שורדים. גם בני אדם לא שורדים. האם זה בגלל שבמזרח התיכון מאיזושהי סיבה המגפה הזו לא תופסת? האם זה יתפוס אותנו בסתיו הבא? אף אחד לא יודע את התשובות לשאלות. אבל האמת היא שהמספרים מראים שמחלקות הקורונה מתרוקנות, שאחוז ההדבקות יורד באופן דרמטי, שלמרות שכל הסחרים נפרצו וכולם כבר מסתובבים ברחובות והקניונים וחוף הים ובקושי שמים מסכות, זאת אומרת, אנשים שומרים על מידה מסוימת של זהירות, אבל לא ממש כמו שעשינו, ועדיין אין שום עלייה במספרים. אז מה שלא תהיה הסיבה, מצבנו טוב, ברוך השם, ואני חושבת שאפשר באופן מאוד בטוח לחזור למסגרות. יש מספיק קווים אדומים שהוסמו על מנת לזהות אם יש התפרצות חדשה ולעצור את זה, וקייטנות ילדי רופאים הצליחו מאוד, ולא הייתה שום התפרצות כתוצאה מזה, ולכן אני מרגישה שהיינו מאוד מאוד זהירים, ושאנחנו יכולים בנחת לחזור בהדרגה לשגרה. אני גם מסכימה שמי שלא מרגיש בטוח יכול לחכות עוד שבוע שבועיים, לא יקרה שום דבר. כן. יופי, טוב. אז אנחנו כבר נגיע לעניין שלשמו התכנסנו לכתחילה. לפני כן חובת פרסומות קצרה, ממש שנייה ואנחנו חוזרים. שבנו ואנחנו בחיים עצמם, כשבכנסת מתעסקים בהשבעות של ממשלות, יש נשים שברגעים אלה נמצאות בהיריון וסובלות ממה שמכונה היפר-אמזיס. אתמול היה יום המודעות הבינלאומית למחלה הזאת, ופרופסור אסנת וולפיש, שוב שלום לך, נחסוך לך שוב את האלכוג'ל. תודה. מה זה היפרמזיס ולמה חשוב שיהיה יום מודעות לעניין הזה? אז קודם כל קבלי נקודות הזה שביטאת את זה באופן נכון. היפרמזיס גרבידרום. הייתה לי מורה מצוינת. היפר זה יותר, אמזיס זה הקאות, גרבידרום זה הריון. אז התסמונת היא תסמונת של הקאות יתר בהיריון. וזה כמובן ספקטרום מאוד רחב. כמעט כל מי שהייתה בהיריון זוכרת שסובלים מבחילות בתחילת ההיריון. אבל הספקטרום הזה מגיע לרמה שב3% מהמקרים בערך יש דרגה כזו חמורה של הקאות, שזה למעשה מונע תפקוד בכלל, ולעיתים מצריך אשפוזים בבית החולים, ואפילו במקרים נדירים מאוד מסכן את האימא ואת ההיריון. למה חשוב להעלות את המודעות? מה, יש הכחשה פנימית, או אנשים לא מבינים שצריך טיפול? אני חושבת שאנשים מזלזלים קצת בעניין הזה. אנחנו כולנו יודעות שבהיריון יש לכולנו בחילות והקאות, וזה משהו שצריך לעבור אותו. אנחנו יודעים שזה מציק, אבל לא מסוכן, אנחנו יודעים שזה חולף. אנחנו לא כל כך יודעים שיש פרקציה קטנה של האוכלוסייה של אנשים בהיריון, שבשבילם זה כל כך נורא, עד כדי כך שהם שוקלות הפסקת הריון או לא להיכנס להיריון, כתוצאה מההשלכות ההרסניות של המחלה הזו בפנים החמורים שלה. על כן העלאת המודעות. וזה גם עלול להיות מסוכן באיזשהו מקום, אם זה לא מטופל, איבוד נוזלים וכולי. נכון מאוד. אישה שמקיעה באופן בלתי נשלט, פעמים רבות ביום, זה יכול להשפיע עליה בעצם בכמה אופנים. א', זה מוביל להתייבשות. ב', זה יכול לגרום לשינוי ברמות המלחים בגוף, מה שיכול להוביל למצבים מאוד מסוכנים, כי הרי אנחנו בנויים לעבוד על רמת מלחים מסוימת. כשיש שינויים מאוד דרמטיים ברמת המלחים בדם, זה יכול להוביל להפרעות קצב ולהפרעות שונות ומסוכנות. ג', ההקאות הרבות יכולות לגרום לקרעים בוושט, שיכולים לגרום לדימום מסיבי. עד כדי כך. עד כדי כך. ודלת, נשים יכולות כמובן להתעלף, נפילת לחץ דם, ירידה דרמטית במשקל, אבל זה באמת מצבי קיצון נדירים שאני מתאר. אבל אם באמת אישה רואה אותנו ואומרת, וואלה, אז תמה השכנה אומרת לי תירגי, ואימא שלי אומרת הכל בסדר, יש לי משהו שאני צריכה לטפל בו, מה, איך מטפלים? אז צריך קודם כל להבדיל. אני סיפרתי על מצבי הקיצון. רוב רובן של אנשים שסובלות מבחילות והקאות בהיריון מצליחות להסתדר. איך להסתדר? בשיטה המדורגת. נמנעים מחשיפות שיוצרות את הבחילה, ריחות, מקומות, אזורים.
מקפידים על תזונה נכונה של מעט אוכל בהפרשים קטנים של מזונות עתירי חלבון שעוזרים לעניין הזה של הבחילות והקאות. יש נשים שעוזר להם לימון, מנטה, כאלה שעוזר להם קרקרים, כל אישה לומדת לאט לאט מה עוזר לה. ומתקדמים לתרופות עדינות יחסית ובטוחות שעוזרות, כמו ג'ינג'ר, ויטמין B6, תרופות אנטי-היסטומיניות מסוגים שונים. מתי נדלקים תמרורי האזהרה? כאשר האישה מקיאה באופן כזה שהיא לא מסוגלת לשתות ולאכול ומגיעה לדרגות התייבשות, התעלפות וירידה דרמטית במשקל, וכשהאישה לא מסוגלת לתפקד. Mm-hmm. בסוף אנחנו בעידן המודרני, נשים שאמורות במהלך הריון, זה לא מחלה, נכון? אנחנו אמורות ללכת לעבודה, להמשיך לשדר בטלוויזיה, להמשיך להיות רופאות, לעשות את כל מה שאנחנו עושות ביום-יום. אם הבעיה היא כל כך חמורה שהיא מונעת מאיתנו ללכת לעבודה, זה עוד תמרור אזהרה שמצריך ללכת לרופא המתאים על מנת לעזור, ואם זה לא עוזר, לפעמים מגיעים גם לאשפוז. אני רוצה גם להגיד מילה על רפואה אלטרנטיבית, שבהיבט הזה גם יכולה מאוד לעזור. אוקיי, אז היה לנו חשוב לשמוע. מצטרפת אלינו שרה זרוק, נכון? נכון. שלום, שלום. ואת לקחת על עצמך לפעול להעלאת המודעות, אז אולי תגידי לנו במשפט, למה? המלחמה, החיים למען החיים. אני שותפה לעדי שהקימה את קבוצת ההיפרמזיס, קבוצת תמיכה לנשלים הסובלות מפרמזיס. זה אומר שזה הקאות, למעלה מ-15-20 הקאות ביום. כן. בלתי נשלטות. כן, אז אנחנו דיברנו עם דיברנו עם פרופסור וולפיש באמת על על התסמינים. אז הקמתם בעצם קבוצת תמיכה שמסייעת לנשים שנמצאות במצבכן, נכון? נכון. ואת רואה באמת התעניינות מרובה, שזה דבר שלא רבות חובות? אני רואה התעניינות מרובה, במיוחד כשאנחנו בשנים האחרות נלחמות להעלות את המודעות, יותר ויותר נשים נחשפות ומבינות שיש שם למה שקורה להם בגוף. ושאולי הריון באופנים מסוימים הוא כן מחלה. שמרות שהשליש הראשון לא עובר ולא סלחני, וזה למעלה מהקאה או שתיים ביום, ואין תיאבון וחוש הטעם הולך לאיבוד, ואני לא מסוגלת אפילו לבלוע את הרוק של עצמי. אז המון נורות אדומות, ואני מגיעה לתת משקל ותת תזונה. כן. וככה הסחורת הזאת הולכת וגדלה. ומי שרוצה באמת לשמוע, לחוות, למצוא חברות לקושי, מה צריכה לחפש? מי שבאמת רוצה למצוא פתרון צריכה לחפש את רופאת הנשים או רופא הנשים שיש לו מוצא. כדי למצוא אתכן ברשת? לחפש קבוצת תמיכה היפרמזיס גברדאום או קהילת לאה. קהילת לאה ברשת. תודה רבה לך, שרה זרוק. אוקיי, תודה רבה. ותודה רבה גם לך, פרופסור אסנת וולפי שהיית איתנו. תודה, ואנחנו עכשיו להפסקת פרסומות, מיד נחזור למה שקורה במליאה. שבנו, ולסיום השעתיים האלה אנחנו רוצים לחזור לכנסת עם השבעת הממשלה שממש הסתיימה עכשיו. יערה. כן, אמרו את המילים, אני נשבע, השרים החדשים. אבל שרה, אני רוצה כמה עדכונים. ראש הממשלה מתראיין בדקות אלה בגלץ ואומר דברים מאוד חשובים על השבעת הממשלה הזו, על הממשלה המנופחת. הוא אומר, עדיף הממשלה הזאת שעולה 85 מיליון שח בשנה מאשר בחירות נוספות שעלו למשק 2 מיליארד שקלים. הוא גם מתייחס לקורונה ואומר, הקורונה לא הסתיימה, אנחנו נערכים לגל נוסף, צריך להקפיד על ההנחיות, זה עדיין כאן. והוא גם אומר, לא ישנתי כל הלילה בעת הרכבת הממשלה הזו, היה לי מאוד קשה, ואני אשמח שימינה בסוף כן ייכנסו לקואליציה. דברים מאוד חשובים שאומר עכשיו ראש הממשלה נתניהו בהתייחסות ראשונה בעצם להרכבת הממשלה הזו. מעניין שהוא עוד קורא לימינה להיכנס, ומעניין האם הוא... כן, הוא אומר... האם הוא תכנן איזה שהם תיקים ושם בצד, שבעצם הוא יבטיח להם, כיוון שאנחנו רואים כל כך הרבה תיקים, שזה נראה כמעט מופרך, הלל. אז באמת, כמו שאת אומרת כרגע, התרחיש נראה פחות הגיוני, אבל ראש הממשלה הוכיח כבר בעבר, לא אחת, שאם צריך להזיז במרכאות את אחד מחברי הכנסת או השרים החדשים, ובעצם לפנות לבחירי ימינה תפקידים כאלה ואחרים, להערכתי הוא כן ידע לעשות את זה בסופו של דבר,
זה עולה כאן משיחות שאנחנו מקיימים, גם בכירים בליכוד וגם בכירים במפלגת ימינה, שבסופו של יום השותפות הטבעית הזאת בין מפלגת הליכוד לבין מפלגת ימינה, זה לא משהו ששני הצדדים כל כך ימהרו לוותר עליו. אז אני דווקא כן אופטימי כמו יערה, שהדבר הזה באמת יכול לקרות, אבל כמו שהוא יכול לקרות, הוא כרגע פשוט לא קורה, אז גם אנחנו לא נופתעים בסופו של דבר. אנחנו נראה את ימינה ומפלגת הליכוד נמצאות בשני צידי המתרס. כן. התחלנו את השידור הזה לפני שעתיים, כשהיה דיון במליאה עם הרבה מאוד אמוציות. איכשהו דווקא כאשר השרים נשבעו, היה נראה שהחגיגיות חזרה למלא את הכנסת. שומעים? לא. שוב, כן, צריך להגיד, שרה, בפני המסכות כולם מאוד חגיגיים, אבל בשיחות ככה אישיות היו רוצים לראות תפקידים אחרים, יש פה תחושה באמת שיש יותר מדי שרים, ושוב צריך להגיד, ראש הממשלה עשה את המהלכים הללו כדי בסוף להרכיב את הממשלה, אבל אף אחד לא לגמרי מרוצה מהקונסטלציה הנוכחית, וכמובן שאם ימינה יצטרפו אז הדברים עוד ישתנו, ואם כן. יהיה שינויים בכלל בקואליציה אז דברים ישתנו. טוב, אז זה נכון להיום, מה שנקרא, בפוליטיקה הישראלית, כל הזמן הדברים משתנים. יערה והלל, תודה רבה שלוויתם את השידור הזה. אתם תמשיכו גם בתוכנית הבאה, נמשיך. עם ליטל שמש. תודה רבה. תודה רבה לכם, צופים יקרים שהייתם איתנו. נשוב ונהיה כאן מחר, בשעה 17:00. יהיה לכם ערב מצוין. להתראות.